אבל אתה מוזמן לערוך את זה. שהכנסתי, להפיקות השם שהכנסתי. רויטל, אז אולי בת המלך. משהו קטן? אנחנו פה הרבה בנות מלכים בשיעור הזה, האמת. ממש כיף, תענוג. יאללה. תעשה לחיים. אז אנחנו מתחילים שיעור נוסף במסכת אבות. אנחנו כמעט מסיימים את סדרת השיעורים, האמת. שתדעו לכם, אני פשוט מללמוד את זה, זה בעצם סדרה של שיעורים שכל פעם הוא לוקח משנה ממסכת אבות, מסביר אותה על פי החסידות ועל פי הביאורים של הרבי מלובביץ', הרב מאניס פרידמן. אל תשכח להקליט. מסכת אבות זה פרקי אבות בעצם? פרקי אבות, כן. ואני עברתי עם זה תהליך, כאילו, אני מאמין שאנשים, דווקא נגיד רויטל ממש נכנסה, אבל מי שנכנס פה קבוע, זה פשוט סדרה מדהימה של דברים. הוא קורא לזה כאילו, איך להיות מנץ'. והעניין שאנחנו מסבירים פה בתחילת כל שיעור, זה שהמסכת אבות, הפרקי אבות, זה השתרש בתודעה הישראלית, היהודית, ככל מיני כאילו פתגמים נחמדים כאלה, חוכמת המונים, דברים כאלה, שאנחנו קוראים את זה רק את הפשט של זה, הרבה פעמים. והרבה פעמים זה איבד אפילו את כמות העומקים. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מבינים שכתבו את זה תנאים קדושים, אז אי אפשר, אפילו שיעור ספרות בתיכון, אנחנו קוראים דברים, אנחנו יודעים שיש לזה עוד מיליון רובדים, אבל כשאנחנו קוראים את פרקי אבות או את התנ״ך, אנחנו כאילו רק מתעסקים בפשט. וכל משנה שהתנא שם נתן, הוא בעצם נתן את המוטו של עול החיים. עכשיו, זה דברים שהם אין סוף במשנה קטנה. יש שם, כל משפט זה מכיל הנחיות, זה כמו נוסחאות לחיים, שמבוססות ממש על ידע אלוקי וחסידי. עכשיו, מה מייחד את הפרקי אבות ביחס לשאר המשנה? זה בעצם חלק מהמשנה, חלק מהתורה שבעל פה. רוב המשנה עוסקת בחוקים. זאת אומרת, מה מותר, מה אסור, מה טהור, מה טמא, מה זכאי, מה חייב. שתדע. פרקי אבות היא באה, וכתוב בגמרא, מי שרוצה להיות חסיד, שילמד פרקי אבות. למה? כי פרקי אבות זה נקרא לפני משורות הדין. זה איך להיות בן אדם שהוא לא רק מתעניין בלצאת ידי חובה ולעשות את הכל על פי איך שצריך, אלא הוא מתעניין באמת להפנים את הדברים ולהרגיש אותם ולעשות מעבר. כי בסופו של דבר החוקים הם לא התכלית, המצוות הם לא התכלית, המצוות הם אמצעי. אז אמצעי למה? ואיך אני יכול לעשות דברים בצורה שכאילו אני לא רק מחפש לעשות את החוקים ותעזבו אותי. אני רואה את זה למשל כשאני מלמד בין כיתות שונות באוניברסיטאות, שאני נותן הנחיות מה צריך להיות בעבודה, או מה צריך להיות במצגת, או מה צריך להיות בפרויקט. יש כיתות שהם פשוט עושים בדיוק מה שאני אומר, בדיוק, ואין לי איך להוריד להם ציון, וזה גרוע. אין לי איך להוריד להם ציון. אני לא יודע מה לכתוב, אין לי זכות להוריד להם ציון, וזה פשוט לא טוב. העבודה לא טובה, המצגת לא טובה, כי הם רק עשו, אמרת פה סקירת ספרות, אמרת פה לכתוב כך, הם פשוט אומרים, הם עושים, זה אפילו לא משעמם, זה מין איזה... רובוטי? כן, כאילו החוק, הם נהיים טכניים כל כך, והחוק הוא היעד שלהם, והם לא שומעים למה אתה אומר לבן אדם לעשות סקירת ספרות. כדי שהוא יעשה סקירת ספרות, כדי שיהיה כתוב עשית סקירת ספרות והוא יקבל 100? לא, כדי שאתה תבין את העולם הספרותי שקדם לעבודה, ואתה תביא את המסרים ומה התרומה שלך. כאילו, יש את הלמה, למה אני עושה מה שאני עושה, ויש פשוט לעשות אותו, ואנחנו רואים את זה בדת שהמון אנשים נופלים בעניין הזה, אז פרקי אבות הם באים להכשיר אותנו, לא רק, הנה עשיתי, עזוב אותי. כאילו, אני עשיתי, אני עושה בדיוק כמו שמותר, אלא להבין את המעבר. מה? חמישה צפיות, יפה. רגע. איפה אני?
אז למשל, דוגמה שככה ממחישה את זה יפה, בקריאת שמע בלילה, כן? איך כאילו אנחנו עוברים מיהודי שפשוט עושה מה שהוא צריך, לבין יהודי שבאמת הוא חסיד כבר, הוא הפנים את העומק של הדברים. קריאת שמע, בלילה שאנחנו קוראים קריאת שמע, אנחנו אומרים, הרני מוכל וסולח, לכל מי שהכיס אותי ופגע אותי, עשה כנגדי, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחר, טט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 
אליך. כי לא הגעת למצב שאתה צריך למחול ולסלוח לבן אדם. אם אתה מאמין שהכל מהשם, ואם אתה בענווה אמיתית, אז מה קרה לך שאתה כאילו... יש בזה כאילו משהו, כאילו אני אציל כל כך, יש בזה משהו כאילו יהיר, אני מוחל לך וסולח לך לכל מי שהכיס אותי, בגלגול הזה, בגלגול הקודם, בגלגול הזה, וכל לילה שוב ושוב אתה אומר את זה, אז כאילו צוחקים גם צוחקים שהחסידים אומרים שאיך זה שהוא צריך לסלוח על מישהו שפגע בו בגלגול הקודם, כי כנראה בגלגול הקודם הוא לא היה חסיד. אז כאילו, אז העליבו אותו, אז הוא צריך לסלוח. אבל אם אתה מצליח להיות באמת חסיד בעולם הזה, אז לא אמור להעליב אותך. יש בזה בעצם, כשמעליבים אותך, אז התגובה הטבעית, האנושית, הנורמלית, זה להעלב. וזה בעצם שורות הדין. על פי דין, על פי חוק, הגיוני שבן אדם יעלב. אתה פגעת בי, אני נעלב. אתה היית לא בסדר מולי, אני נעלב. זה החוק, כאילו. זה ההיגיון, חוק הטבע, חוק האנושות, חוק הרגש. לפנים משורות הדין אתה לא נעלב. אז מה זה לפנים משורות הדין? זה שאתה מצליח להיות כאילו לא אנושי כמעט. כי הדבר האנושי זה להעלב. אז החסיד הוא שואף להיות לא אנושי. הוא שואף להיות אלוקי. והתגובות האלה הן אינסטינקטיביות, הן אגוצנטריות, אבל אם אנחנו טיפה נתבונן בהן, אנחנו נבין שזה קצת מביך, כל התגובות האלה שיש לנו כל החיים, לדברים. יש הבדל בין לא להיעלב לבין להיות אדיש? יש הבדל, כי אתה לא נעלב מתוך אדישות, אתה להפך, אתה מתרגש שקיבלת איזה שיעור, שיש לך הזדמנות לבחור בהשם, שיש לך הזדמנות כאילו להתעמת עם משהו. אתה כאילו מרומם את זה, אבל זה קשה, אבל אנחנו צריכים להבין שכאילו, למשל ילדים, רוב התגובות של ילדים הם לא תגובות כאילו, הם ראויות לסיטואציות, כל הזמן אומרים, הם בוכים בהגזמה על דברים, הם כועסים בהגזמה, הם נורא תחרותיים, הם מקנים, הם יכולים להיות מאוד אכזריים, ילדים. זאת אומרת, הם מאוד מאוד יצריים, והתגובות של הילד, כמה שאנחנו יורדים עליו כל הזמן, ואומרים לו כאילו, אל תפקיע על זה, זה התגובות של הבן אדם, זה האנוש, זה בן האנוש. זאת אומרת, הילד נולד, והתגובות שהוא מגיב, הוא מגיב על פי החיה הזו שנקראת בן אדם. זה לא שהוא התקלקל, התגובות שלו הן טבעיות, אבל זה תגובות, כאילו, זה קצת, זה מביך כזה, זה מאוד אגואיסטי, זה? גולמי, זה לא... יש בזה משהו, כן, משהו גולמי. אז השאלה היא, אז הגולמיות הזו היא אנושית, אבל היא טבעית, כאילו. אז השאלה היא איך אנחנו עוברים מעבר לזה. אז... אלה התגובות של האדם שלפני שהסביבה בעצם, כמו שאמרת, גולמי, לפני שאילפנו אותו, כאילו, איך להתנהג בכל מצב. כלומר, שאם אנחנו לא נתגבר ונתבגר ונצליח להתגבר על התגובות האינסטינקטיביות שלנו מכל מצב, אנחנו בעצם נגדל להיות כמו ילדים מגודלים כאלה. קצת אנשים לא ראויים. והחברה בשנים האחרונות מאותתת לנו איזה משהו הפוך, שכאילו תרגיש ותתחבר ומה שאתה ותלך עם זה ותלך עם זה, ואנחנו ממשיך, אנחנו שרים קצת ילדים, אנחנו כאילו מרגישים, אנחנו מוקפים בילדים. ובדוח, אתם יוצאות לדייטים, אתם רואות שיש ילדים סביבכם, אתם כאילו ילדים גדולים, וזה מהמקום הזה. זה מהמקום הזה של אני מרגיש, אז אני עושה. לא, הוא מרגיש שהוא לא מרגיש. מבינה? הם נמצאים רק איפה שהם מרגישים, כאילו. הוא אומר, אני לא מרגיש, אז אני לא יכול. אני חייב ללכת רק על פי הר. אז יש קומיקאי, הוא אומר, הרב פרידמן אומר שיש איזה קומיקאי שאומר, יש לי זכות אלוקית להיות כאילו חדל אישים, להיות בן אדם לא משהו,
אחרי הכל ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותי. מדובר פה במתנת האל. זאת אומרת שזה עניין שאני אומר, איך שאני, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותי וככה אני אהיה. וזה זכות אלוקית להיות ככה. אבל מה שאנחנו כאילו שואפים לעשות, זה להבין שלא כל מה שטבעי משרת אותנו תמיד. צריך לזכור שזה טבעי, אבל שאם אנחנו יכולים להתקדם מעבר, זה השאלה. עכשיו, כשאנחנו, התגובות הטבעיות שלנו זה בעצם ההישרדות שלנו, היצר הישרדות. אנחנו רוצים לשרוד, שלא יפגעו בנו, שלא יעבדו עלינו, שלא יפחידו אותנו, שלא ירמו אותנו. אנחנו מלאים ברחמים עצמאיים ובחוסר אמון לעולם. וזה כאילו המצב של החיה קצת. אז אנחנו מגיבים כל הזמן, אנחנו כאילו, יש חיה שהיא מבועלת, אז היא מתחבאת, ויש חיה שהיא נובחת, אבל הם, זה הכל כזה סוג של הרבה חיות. וההתקדמות הזאת מתחילה ביכולת, איך אנחנו מתחילים כאילו לא להיות בני אדם? איך אנחנו, בקטע טוב, איך אנחנו כאילו מפסיקים להיות הדבר האנושי הזה? איך אנחנו יוצאים לפנים משורות הדין? כשאנחנו שמים את האחר לפנינו. זאת אומרת, האחר זה במקרה הזה יכול להיות או הקדוש ברוך הוא, או הזולת, או אשתך, או לא משנה מי, אבל כשאתה מצליח לשים את האחר לפניך, זה נגד האינסטינקט. האינסטינקט הוא תמיד אני. האם אתה מצליח לשים את האחר לפניך, זה נגד האינסטינקט. עכשיו, שורות הדין, על פי הדין, יש לך כל זכות להגן על עצמך, לשמור על עצמך, לעשות רק מה שאתה מרגיש, לתבוע את מי שפוגע בך, לצאת בדרישות כלפי העולם. זה שורות הדין. יש לך על פי שורות הדין את הזכויות האלה לעשות את זה. זה קשר וזה טהור, מתי שאתה צודק, אתה תנצח, מתי שלא. מחוץ לשורות הדין, זה שאני אומר, למה שאני אעלב עכשיו? למה שאני אכעס? כאילו, נגיד הוא קרא לי שקרן, אבל באמת שיקרתי. כאילו, רוב הפעמים, כאילו, הרב פרידמן אומר, אני עוד מהרהר בדבר הזה, זה חדש לי, אבל ש90% מהעלבות שאומרים לנו, זה דברים אמיתיים. זאת אומרת, לא בהכרח שבצדק להגיד, וזה לא נכון להגיד לנו, אבל הדברים שאומרים לנו, הם אמיתיים. איך אנחנו יודעים את זה? שאנחנו אומרים את זה על עצמנו. אנחנו נעלבים שהוא אמר את זה. רק לי מותר להגיד את זה. כאילו, הרבה מהעלבות שאומרים, אנחנו, אין לנו בעיה להגיד אותם על עצמנו. זה נכון. כי זה נוגע. זה נוגע, אז כאילו זה האגו הזה שקופץ שאומר, אתה לא תגיד לי, אני אגיד על עצמי, אתה לא תגיד לי. אז כאילו זה... תגיד מה האמא הזאת אמרה שעברנו מהבית כנסת, מה שמענו מהמרפסת. שמענו איזה אמא וצועקת על הבת שלה. זה מילה מאוד לא יפה, ורק לאימא מותר להגיד את זה על עצמה. אני מיוסי כזה, מה זה המילה הזו? כנראה שמנה. כזה, כאילו, אז זה משהו, כאילו, אז מה הילדה אמרה? מה היא אמרה לך? היא אמרה לך משהו אמיתי, נכון שזה חוסר כבוד, ונכון שזה לא בסדר, ונכון שזה לא תקין. מבשורות הדין, ילדה לא אמורה להגיד את זה לאימא. אבל מה את כל כך מתרגשת? אתה צריכה להסביר לה והכל, אבל את לא צריכה כל כך להעלב. כי היא אמרה משהו נכון. אז גם לה מותר. אז יש סיפור גם על חסיד שהלך לבקר את הרב שלו, והרב העביר עליו ביקורת שהוא אמר לו, סיפרו לי משהו לא יפה שעשית. אז החסיד אמר לו, רב, הרב, זה לא נכון, אני לא עשיתי את זה בכלל. אז הרב שלו אומר לו, לא מספיק שאומרים עליך שעשית את זה, אתה גם רוצה שזה יהיה נכון? כאילו, הוא אמר לו, אם זה היה נכון, אז בכלל לא הייתי מזמין אותך לדבר איתך פה. כאילו, אמרו עליו שהוא עושה דברים. ואז הוא אמר, הרב אמר לו, אומרים עליך שאתה עושה דברים. והוא נורא כאילו נעלה, ואמר, אני לא עשיתי את זה, אני לא עשיתי את זה. אז הוא אמר לו, הבעיה היא לא שעשית את זה, ברור שזה לא עשית את זה. זה שאומרים עליך את זה, זה כבר, בוא נבדוק מה הבעיה, למה אומרים את זה עליך. כאילו, אמר, מה, אתה רוצה גם שעשית את זה? אם עשית את זה, זה בכלל היה חמור, אבל אני אומר, בוא ניקח הצעד אחורה, זה שאומרים את זה עליך. אז כאילו, איפה, על מה אנחנו נעלבים? העלבות היא אנושית, והיא חולשה אנושית, היא מגבלה. יש לנו מלא חולשות אנושיות. חלק מהמצב האנושי זה להיות חלש. אנחנו פגועים, אנחנו פוחדים, אנחנו חרדתיים, אנחנו מלאים התניות, מלאים אינסטינקטים, מלאים הגבלות, ועל פי החוק חייבים לקחת את כל הדברים האלה בחשבון. חייבים. אישה יולדת, מישהו נכה, מישהו זה, צריכים, כל העניין הזה, זכויות אדם, זכויות אזרח, יש את זה בחוקים, במשנה יש את זה. החסיד אומר, האם אני יכול לעלות מעל זה? האם אני יכול להגיע למצב שאני מעל כל זה? כי
כי אם אני מונח כל החיים שלי בחולשות האלה, אם אני לא בתנועה של התקדמות מהם, אז מה זה אומר? זה אומר שלא הבנתי שיש חיים מעבר לעצמי. חשבתי שהחיים מסתכמים באיפה שזה נגמר, בי. אבל אם אני זז מעבר, אז פתאום החיים הם הרבה יותר גדולים. כאילו, שאני זה לא המשחק, אלא כל המשחק זה להפך, יש לי תכלית, נבראתי עם תכלית, ומה התכלית של כל העולם הזה? העולם הזה הוא איזשהו יש מסוים, והוא אמור להפוך להיות משהו אחר. אמור להיות, להפוך להיות משהו הרבה יותר טוב ממשהו. לא משהו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני בורא אתכם אחד, אבל האם אתם מצליחים להיות מעבר, כעם, כחברה, כאנושות? אז אם לא הצלחנו להתגבר על הגבולות של החוק, החוק בא לעשות סדר מסוים, אבל אם לא הצלחתי לפרוץ מעבר לחוק, אז לא התקדמתי לשום מקום. זה לא מדובר פה באיזה מותרות או בהגדלת ראש. הרבה פעמים חושבים שכאילו החסידות או הפרקי אבות, או שלום, ברוך הבא. הרבה פעמים חושבים שהחסידות או הפרקי אבות, העניין הזה של לעשות מעבר למה שאתה צריך, זה כאילו הגדלת חוק, הגדלת ראש. כאילו אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים כאילו, בסדר, זה לגדולים ביותר. אם הצלחת להיות חסיד, זה הגדלת ראש. אם הצלחת כאילו לעשות מעבר לחוק. רוב בני האדם, לא רק בקטע של דת, הם מחפשים מה הם אמורים לעשות, איך לסיים את מה שהם צריכים לעשות בחיים האלה, בין אם זה כאילו, תן לי את השולחן הארוך, את הבייסיק של הבייסיק, שאני אוכל לדאוג שיש לי את העניין הדתי מסודר, תן לי חתונה, תן לי ילדים, תן לי תואר, וככה אנחנו חיים. כאילו, העיקר שיהיה לי את החוקים, הצלחתי לסיים את החוקים האלה, ואני מסודר. אבל זה סוג של פשוט העברתי את החיים. העברתי את התואר, מסיים את התואר, ואני לא מתרגש, לא מתלהב, זה לא מרגש אותי. מסיים צבא, וזה לא מרגש אותי. מתחתן, וזה לא מרגש אותי. כי פשוט העברתי את החיים. העניין של לפנים משורות הדין הוא לחיות משהו הרבה יותר עמוק, שמהרגע, אפילו נאמר שמהרגע שהבעל שם טוב הוריד את החסידות, זה כבר לא, עד אז זה היה הגדלת ראש, זה היה כאילו וואי, הגדולים עושים מעבר, אנחנו חיים בגבולות החוק. הבעל שם טוב אמר, זה חובה, זה הדור שלנו, אנחנו, אין, זה הסתם, אנחנו, העניין שלנו זה להתקדם מעבר לחוק. אנחנו לא יכולים להישאר בגבולות של עצמנו, אנחנו צריכים לפרוץ את עצמנו. עכשיו, זה לא ש... זה דברים שאני למשל כל הזמן אמרתי לעצמי, כל ההרחבות והדברים שאתה צריך לעשות כאילו מבצעים או ללמד, רגע, קודם כל אני אשלוט על החוק עצמו. ידע שהכל יש לי מסודר, ואז אני ארחיב. אז כאילו, הרבי בכלל הדגיש את העניין הזה שזה בכלל לא סדר העבודה. בכלל לא סדר העבודה. לא משנה מי אתה ובאיזה מצב אתה רוחנית, ואל תשים את עצמך כאילו עכשיו אני פה, אז בעמדה שלי אין לי זכות להיות מעבר. תתחיל מהמעבר. תתחיל הפוך. תעשה מעבר למי שאתה, ואתה תתקדם לקראת זה. זאת אומרת, אל תתחשב באנושיות שלך, בטבע האנושי שלך. תזכור שיש בורא בתוכך, ואתה יכול להיות הרבה מעבר. והכי חשוב, ובזה אנחנו בעצם נעסוק, עד עכשיו זה היה רק הקדמה, לא להלל ולהעלות על נס את החולשות שלנו, את האנושיות שלנו, את המוגבלות שלנו. יש לנו איזו נטייה להלל אותם, לעשות אותם מרכז ההוויה, לדבר עליהם כל הזמן, להתייחס אליהם ולבנות את החיים שלנו על פיהם, אלא להלל את האלוקות שבנו, את האל-טבעי שיש בכל דבר בעולם. אז הנושא של השיחה היום, אל תאמינו לכל מה שאתם מרגישים. אוקיי. מה העניין? כל המטרה של אינטליגנציה, העניין של אינטליגנציה, זה לקדם את האדם מעבר למה שהוא מרגיש. זאת אומרת, כדי להרגיש, אתה לא צריך להיות אינטליגנט. בן אדם חסר אינטליגנציה בעליל, יודע להרגיש הרבה. וטוב. ילד קטן שלא הלך לבית ספר בחיים, מרגיש, הוא כולו רגש, הוא מלא רגשות. רגשות זה לא דבר רע, אבל זה לא דורש אינטליגנציה. אז למה יש לנו את האינטליגנציה? שכל העניין של האינטליגנציה זה לקחת אותי מעבר לנקודת פתיחה של מה שאני מרגיש.
ילד שעוד לא התפתח שכלית, הוא יכול להיות מאוד שמח, כועס, עצבני, קנאי. זה לא דורש אינטליגנציה. אז הפונקציה של אינטליגנציה זה לקדם אותי לנקודה שבה אני לא סוגד לסנסציות שלי ולחושים שלי ולתחושות שלי. הגוף כל הזמן משדר לי כמו חושים ומחושים ותחושות ורגשות אנושיות, ויש לי את הכלי של האינטליגנציה, קיבלתי שכל שכל התפקיד... אני לא, משהו עושה לך זה של אלעד בכלל. רגע. אני עושה. אני לא יודע. כל התפקיד של האיבר הזה, השכל, המטרה שלו, זה שאני אוכל להשליט אינטליגנציה על הרגש. מה המטרה של הרגש אם כאילו אנחנו... אז אנחנו ממש נלמד את כל, את כל השלבים. אולי אתה יכול גם להגיד מה זה רגש. כאילו לא יודע... אז זה, מה שדיברנו עד עכשיו זה, זה בעצם היצרים האלה, התחושות, הרגשות, הסנסציות, זה רגש, הוא לא קשור למחשבה, הוא עולה אחרי זה למחשבה. אנחנו נדבר גם על זה, אבל הוא מתחיל מהלב, הוא אינסטינקט, כן? הוא ממש סוג של אינסטינקט. עכשיו, עוד משהו שיהיה במרכז השיחה הזו, שזה קשור להכל, זה בעצם מה זה חשיבה התמכרותית. מה זה... מה זה שאדם סובל מחשיבה התמכרותית? זה יכול להוביל לאובססיה, זה לא תמיד אובססיה. אבל יש אנשים עם נטייה לחשיבה להתמכרות, עם נטייה להתמכרויות, כן? יש להם, הם מתמכרים לדברים, כל הזמן מתמכרים לדברים. אז חשוב להבין שבדרך כלל יש להם אופן חשיבה מסוים, חשיבה התמכרותית, שהוא קודם להתמכרות. מה אנחנו חושבים? שהבן אדם מכור, ולכן הוא פיתח חשיבה התמכרותית. מה החסידות מלמדת אותנו? יש סוג חשיבה שהוביל אותך להתמכרות הזו. שזה הפוך הסדר. לדוגמה, כל מי שמכור, הוא הרבה פעמים מתעקש, אני לא מכור בכלל, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. אני יכול להפסיק. אז מה אנחנו אומרים לו? אנחנו אומרים לו, הוא כל כך מכור שהוא אומר את זה לעצמו. זאת אומרת, הוא כל כך כבר מכור שהוא משכנע את עצמו שהוא יכול להפסיק מתי שהוא רוצה. אבל האמת היא שזה הפוך. בגלל שככה הוא חשב עוד לפני שהוא התמכר, אז הוא מכור. מעניין. האדמו"ר הזקן מסביר בספר התניא, שוב ושוב ושוב, נקודה, שהמוח שלנו שליט על הלב, בטוח שמעתם את זה? כן? מוח שליט על לב, מלידה ומטבע. זאת אומרת, שיש בטבע של האדם ומלידתו, המוח שליט על הלב. אנחנו לא מרגישים ככה בכלל. אבל הוא אומר לנו שהמצב האנושי הטבעי, בלי שום כישורים מיוחדים, בלי מתנות אלוקיות, הוא כזה שהמוח נועד ומסוגל, פיזית, ביולוגית, מנטלית, לשלוט על הלב. הכוונה היא שהמוח יכול לעצור את הלב, אם הלב עלול לגרום לנו לעשות שטויות ולהסתבך, זה א', זה שלב אחד שהוא יכול לעצור אותו. דבר שני, שהוא יכול להדריך את הלב מה להרגיש. אז אין פה רק בולם זעזועים, זה לא רק שתהפוך להיות מישהו ש... זה רגש, אני אעצור אותו. זה רגש, אני אדחיק אותו. זה לא, אבל זה גם חשוב לפעמים, כי לפעמים הרגש שלנו כל כך הרסני שגם את זה צריך לדעת, יש בולם זעזועים, אבל יש את הדבר היותר חשוב. ההזנה של הלב, החינוך של הלב, ההדרכה של הלב למקומות הנכונים. זה העיקר כשהאדמו"ר הזקן אומר מוח שליט הלב, הרבה אנשים לומדים את זה ולוקחים את זה למקום כזה מוסרניקי של כאילו המוח שליט רודן על הלב ופשוט אומר לו, תשתוק, אני לא רוצה לשמוע אותך יותר. הכוונה שלו במוח שליט על הלב זה משהו אחר. יש גם את השלב של לזרוק את השכל, אז זה נחשב מוח שליט על הלב, או שזה כבר מעל מוח שליט על הלב? לזרוק את השכל, כאילו יותר אומרים את זה בברסלב, וחבד לא אומרים, אבל כן מדברים... לא, תחשוב על עכשיו בנאמין. כן מדברים על עניין של מעל השכל. אף פעם אל תהיי מתחת לשכל, אבל יש כן דברים שהם מעל השכל, כי השכל הוא כלי מוגבל. אז את לא זורקת את השכל, אבל את מתחברת לאורות או למידע, שאת עוד לא יכולה להכיל בשכל. זה מתוך ביטול. אוקיי, אז למשל, איך אנחנו
יודעים שזאת אומרת, הלב לפעמים יכול ככה לקחת אותנו למקומות לא טובים, והמוח כן יכול לשלוט עליהם. למשל, רוב בני האדם לא סובלים מפרנויות וחרדות אינטנסיביות כל הזמן. עכשיו, תיאורטית, כאילו, אפשר להגיד שיש להם סיבה. למשל, כשבן אדם עולה על מטוס, הוא יודע שבלב שלו זה דבר מטורף מה שהוא עושה. זה אחד הדברים הכי מפחידים בעולם. כן, הוא מרגיש את זה שזה ממש ממש מפחיד. לא, בראש מה את אומרת לעצמך, אני יודעת שאת ממש פוחדת ושזה מטורף, אבל כולם עולים על מטוס, אני צריכה להגיע ליעד, סך הכל זה לא הגיוני שאת עכשיו לא תטוסי למקומות בגלל שאת מפחדת, הרי זה, מה תעשי, כאילו, מה, את עכשיו לא תטוסי? זה הפוך, כאילו, וואי, זה ממש מוזר שבני אדם נמצאים בשמיים. זה הלב. זה הלב? כן. לא, אם את אומרת מוזר, אבל אם את מרגישה פחד, זה הלב. הפחד שלך מזה זה הרגש, זה האנושיות. הבן אדם פוחד, הבן אדם אומר, אני זמני. אני זמני, כן, עכשיו הלב מעלה אחרי זה לשכל, אנחנו נדבר על זה אחרי זה, אבל זה מתחיל מהמקום. בדיוק. עכשיו, אני אומר, אני זמני, אני בן תמותה, המטוס יכול ליפול, הטייס הוא אנושי, הדיילת היא אנושית, זה פחד מוות. אבל מה? רוב האנשים עולים על מטוס. איך הם עולים על מטוס? הם אומרים לעצמם, אין מה לעשות, תעלה על המטוס. כך עושים כולם. עכשיו, זה אלה שלא מסוגלים, הם חיים, חיים מאוד קשה, אני הכרתי מלאדם כזה שפשוט לא יכל לצאת לחופשה עם משפחה, עם בן זוג, לא יכול לעשות כלום. וזה מבאס אותו והוא עצוב, אבל הוא בעצם, אבל ככה אני מרגיש. זאת אומרת, הוא לא מצליח להשליט את המוח על הלב, פשוט הרס לעצמו. אבל רוב בני האדם, וזה העניין של האדמו"ר הזקן מראה לנו, שמטבע כן, רוב הדברים שאנחנו עושים, אנחנו כן משליטים את המוח על הלב. אז מה האדמו"ר הזקן, נגיד, היה אומר לבן אדם כזה שמפחד עליו על מטוס? הוא לא הבין עדיין שהוא חושב שהרגש שלו זה מה שמחליט את הכל. צריך לדבר את המשפה יותר חודרת, כי בטוח שהוא... אז בואי נראה אם עתידי לענות על זה בסוף. פחד לא רציונלי קורה, כי הוא בדיוק, הוא יפתח את זה. פחד לא רציונלי קורה כאשר הלב עושה מה שהוא רוצה, והמוח לא מצליח להשתלט עליו. זה פחד לא רציונלי. זאת אומרת, הלב אומר, אני פוחד, אני בחרדה, אין לי מה לעשות. והמוח יודע שכאילו זה דבילי, אבל הוא לא, או שזה לא נכון, או שזה לא קונסטרוקטיבי, אבל הוא לא מצליח להשתלט עליו. במקרים כאלה אנשים אומרים, אני יודע שאין באמת ממה לפחד. אני יודע שזה סתם, אני יודע שזה שטותי לגמרי, אבל אני מפחד, מה תעשה? אי אפשר להתגבר, אי אפשר להתווכח עם רגשות. אני פוחד, אני לא מסוגל לעלות למעלית. אני לא מסוגל להיכנס למעלית. אבל כן, אבל זה 30 קומות, ויש לך פה רעיון עבודה, ואת צריך לעלות, או כולנו פה. אני לא מסוגל. אבל זה הכל מסודר, יש פה מהנדס, הנה, אנשים עולים ויורדים פה כל יום. אני מבין, אתה צודק, אבל אני לא מסוגל. זאת אומרת, אותו בן אדם חושב שמי שליט על מי, הלב שליט על המוח, ואז הוא כל הזמן משרת אותו. עכשיו, מה עוד קורה? הלב משעבד את המוח אליו. למשל, הוא מפתח מחשבות במוח שיצדיקו את התחושה שהוא מרגיש בלב. למשל, אדם, יש אנשים שהם כל הזמן מפחדים שיעבדו עליהם. רואים את זה הרבה ביהדות. אנשים מתקרבים, אומרים, איך אני יודע שזה לא, אולי אתם עובדים עליי, אולי זה כל זה איזה קאט, אולי זה כנוניה, אולי אתם עובדים עליי. עכשיו, הם משתכנעים, אבל אז הם, הפחד שלהם שיעבדו עליהם, כי כנראה, לא יודע, מישהו שיקר להם כשהם היו ילדים, והפחד שלהם שיעבדו עליהם מתחיל לשדר למוח, מה הוא אומר לו? אתה תהיה ספקן, אתה תהיה חשדן, אתה תהיה פקפקן, אתה תהיה רציונל, אתה לא תאמין לכל אחד. אתה הופך להיות איזה בן אדם כזה סקפטי, אתה לא חי, ואתה כאילו עושה את זה ממקום שכלי, שעליי לא יעבדו, אני סקפטי, אבל זה לא בא מזה, זה כאילו בהצטלה שכלית, אבל זה בעצם לא נובע מאינטליגנציה, זה נובע מפחד. אתה פוחד שיעבדו עליך, אתה פוחד שאתה תצא דביל אחרי זה. נכון. אתה פוחד מחויבות. בדיוק. ברגע שאתה תדע את הדברים האלה, אתה צריך להיכנס למחויבות. והיום יש ממש, כמו שאמרת, שיש תנועה כזאת היום שמאוד להצדיק את זה,
ברור. כל הטיפול. תרגיש את זה, תיתן לעצמך... תן לעצמך, תרגיש את זה, תכיל את זה, תקבל את זה. כן, לדבר איתם בסוף. תאהב את זה. ואז אנחנו בעצם הולכים, אנחנו חברה של מפוחדים, חרדתיים, נכים. נכים על ידי עצמנו. זאת אומרת, יש באמת... כן, אתה חייב להרגיש רגע את מי שאתה, כאילו, אתה לא יכול להתקדם לדרגה הזאת בלי באמת להרגיש את זה, אתה לא יכול להשליט על כלום, צריך להשליט על הלב, ואתה צריך להבין מה זה הלב. לא, אבל הם אומרים לך לא, הם אומרים לך שהלב צריך לנהל הכל. שכל הבחירות שלך צריכים להיות מהלב. וכל דבר יש שורש שלהם, את באמת שאלת, אז מה בכל זאת התפקיד של הרגש, עוד לא הגענו לזה. אז כשאנשים אומרים, שהם מבינים והם מסכימים עם משהו. זה אני? מה זה היה? לא, אני. צריך שואב אבק. כשאנשים אומרים שהם מבינים ומסכימים עם משהו בשכל, הם אומרים, אני מבין את זה, אני קולט את זה בשכל, אבל אני לא מצליח להתנהג בהתאם לדבר שאני מבין בשכל, כי הלב שלי אומר אחרת, המצב הזה, שאנחנו רואים אותו הרבה, החסידות מסבירה לנו, בכלל התורה, גם חז"ל, כולם, תורה שבעל פה, תורה שבכתב, הכל, שזה נגד הסדר שהבורא איכשהו ברא אותך. הסדר של האיברים שלך, הסדר... אתה בעצם יוצא מאיך שהמערכת אמורה לעבוד. אתה משבש את המכונה שלך כשאתה עושה את זה. כשאתה אומר, אני מבין, אבל, אני מבין שזה נכון, אבל הלב שלי אומר לי הפוך, ולכן אני אעשה הפוך. אבל זה מה שקורה היום. זה מה שקורה היום. זה ממש רווח. נכון. ברוך השם, אבל יש... עכשיו צריך לרדת אז באמת לרעיון המשמעותי של מוח שליט הלב. יש לנו בערך 12 שנות יתרון, בין 12 ל-13 שנות יתרון, של הלב על המוח. כן? עד גיל 12 אצל בנות וגיל 13 אצל בנים, בדרך כלל המוח הוא לא הכלי הראשי של הילד, של הבן אדם, לכן הוא פועל רק על פי לב, וגם צריך להבין את זה ברמה מסוימת. זאת אומרת, צריך להבין שילד, כשאנחנו אומרים, טוב, הוא ילד, ילד בוכה מאיזה משהו, מה אתה אומר? טוב, הוא ילד, אתה מבין את זה. לאט לאט אתה מפסיק להיות סימפטי לגבי זה, ואתה מתחיל להבין, סליחה, אתה כבר לא ילד. למה? יש לך מוח. המוח, ככל שהוא זה... עכשיו, מה הבעיה? איזה קראת זה? השנה בין ה-12 ל-13? הגברים נשארים, כן. עכשיו, אגב, על פי תורת הסוד, מה שמסבירים זה שהנשמה האלוקית שלנו היא שוכנת במוח, והיא באמת מתגלה רק אחרי הבר מצווה. ולכן אתה מחויב לעשות מצוות רק אחרי בר מצווה. כי ברגע שאתה פועל רק על פי הלב, אתה לא יכול לעשות מצוות. מצוות זה מוח ששליט על הלב. אתה לא תמיד מרגיש שבא לך לעשות מצוות. היסוד של עשיית מצוות, זאת אומרת, של לעשות מה שאדם צריך לעשות, או מה שצריכים שהוא יעשה, זה העניין הזה שלא תטור אחרי לבבכם. זה בעצם הנפש ששוכנת בלב? בשכל. בשכל. זה כאילו מסירות נפש, אז כאילו, מה אתה מוסר פה בעצם? מה אתה מוסר? אתה מוסר קודם כל את בכל נפשך, בכל מאודך, בכל מאודיך. בעצם יש לך את הנפש הבאמית שהיא הלב, שזה מה שאני מרגיש בכל מיני סיטואציות. שאתה בעצם מוסר? ואותה אני צריך בעצם להפוך להיות אלוקית, על ידי זה שאני משליט עליה את המוח. על ידי זה שהיא לא קובעת. כי אז פה אני נכנס למערכת יחסים. מה זה בן אדם שהוא מנט, שהוא בן אדם בוגר, שאם החבר שלו, או הילד שלו, או ההורה שלו, רוצים ממנו משהו, ולא בא לו, הוא יודע להגיד לעצמו, לא בא לך, אבל זה הדבר הנכון לעשות, אז תעשה. וזה מוח שליט הלב, וזה, בלי זה אי אפשר לעשות מצוות. אלעד, אני יודע משהו, כאילו בנוגע לבת מצווה בר מצווה, שנשים הן יותר עקשניות, וגברים הם יותר סקלטניים, כן, באמירה גסה, כן? כן. אז אולי בגלל זה, הנשים מקבלות את הבת מצווה ואת את תורת השכל כביכול, שנה קודם, כי הן אולי זקוקות לה יותר. מעניין. אני תמיד כאילו חשבתי שבגלל שהן מביאות חיים, אז יש להן יותר כאילו... הן יותר מהר בעצם מגיע בהן איזושהי בגרות. יפה, אהבתי מה שאמרתי. גם מסתדר על מה שהוא אומר פה עכשיו, שבעצם מה ההשלכות של העובדה הזה? מה ההשלכות של זה ש-12 שנים אנחנו חיים רק על פי הלב? שמה? שאנחנו אוהבות את זה להגיד.
שהן חכמות יותר. כי זה נכון, אנחנו גם אוהבות להגיד שזה נכון, שאנחנו צודקות. אוקיי. אז מה ההשלכות של זה ש-12 שנים אנחנו גדלים על פי הלב בלי השכל? זה אומר שאנחנו מפתחים ומגדלים את האופי שלנו, את האני שלנו, רק על פי לב. כי בגיל 12 אתה כבר ילד. אתה ילד פגוע המון פעמים, אתה ילד שילדים אחרים פגעו בו, אתה ילד שיש לו המון דברים שהוא מאוד מאוד אוהב, המון דברים שהוא בוכה מהם, המון דברים שהוא מקנה מהם, ויש לך אופי כבר. עכשיו, האופי הזה נבנה רק על פי הלב. הילד הוא כולו לב, וכל האופי שלך נבנה על פי לב. ועכשיו לך תכניס לתוך האופי הזה שכל. עכשיו, אם אין לך את ההדרכה הנכונה, את ההנחיה הנכונה, מה קורה? מה הדבר ההגיוני שאתה תעשה? אתה לומד, אתה כן מפתח את השכל שלך, אבל אתה לומד להכפיף את השכל שלך ככה שהוא תמיד יהיה מותאם לאופי שפיתחת 12-13 שנים. במקרה הטוב 12-13 שנים, יש אנשים שנגיד הולכים עם הלב שלהם 17-18 שנים, אבל גם כשמתחיל להתפתח השכל, כשאנחנו מתחילים להיות אינטליגנטים, מה אנחנו עושים עם האינטליגנציה הזו? האינטליגנציה הזו הופכת להיות המשרתת של הלב. כי היא חייבת להתאים כבר כאילו למבנה שיצרנו. אז זה מאוד קשה. כשהמוח שלנו כבר מפותח, הרגשות שלנו חקוקים, מורגלים, הם מנהלים את ההוויה שלנו, את האופי, את האני שלנו. והסכנה היא שהמוח של הילד לא מצליח להתפתח באופן עצמאי מהרגשות. המוח לא ממלא את מלוא הפוטנציאל שלו, כי הוא כל הזמן כפוף לרגשות. ומה התפקיד של מוח? התפקיד של מוח זה לא להיות כפוף לרגשות, התפקיד של מוח זה להיות כפוף לאינטליגנציה, לאמת, לצדק. לא למה שאני מרגיש, למה שנכון. מה נכון עכשיו? אבל אם הוא כל הזמן מוכפף לזה, אז אחד באמת המצבים הנוראים שילד מגיע אליהם, למשל, המצבים הקיצוניים שקורים בזה, זה לא בדיוק שקרים, אבל הם כל הזמן מפברקים את המציאות. הם כאילו כל הזמן מפרשים בצורה מעוותת את המציאות בגלל הרגש שלהם. למשל, הם שברו משהו וממש פוחדים. ממש פוחדים מזה שאמא תכעס או יאשימו אותם שהם שברו. זה לא שבר, לא, זה לא אני שברתי. עכשיו, האמא ראתה, זה היה מולי, ראתה שהוא שבר? לא, זה לא אני שברתי, הוא יגיד איזה משהו, כאילו, מהפחד הוא כבר מבין שמה שאני, הילד לא רוצה להאמין שהוא עשה משהו, והוא מכור לרצון שלו. זאת אומרת, אני רוצה שזה לא יהיה ככה, ולכן אני אדבר כאילו שזה לא ככה, ואני אתנהג כאילו זה לא ככה. ומסבירים לו דברים והוא לא מקשיב, הוא מתעקש. מאמין לשקר שלו. מאמין ממש. עכשיו, הרגשות שלו מכתיבים לו מה המוח שלו יחשוב. או שהילד אותם מידע מסוים, זאת אומרת, הוא סוגר אוזניים ועיניים, בגלל מה שהמידע הזה גורם לו להרגיש. זאת אומרת, המידע שעכשיו אתה נותן לי, הוא לא מרגיש לי נוח, אז אני לא רוצה לדעת אותו. זה כמו שאורל, דיברנו השבוע דיברנו השבוע על מה זה, בני כמה אנחנו, בני כמה אנחנו, שכאילו אנחנו למעשה, כשילד הוא בן שנה, אז הוא לא מתחיל את גיל שנה, הוא למעשה כבר בן שנתיים, הוא בשנה השנייה לחייו, נכון? אני הבנתי את זה נגיד בגיל, לא יודע, 30, אז הבנתי, אני בעצם בן 31, אני לא בן 30, כי אתה בעצם השנה קדימה, ממה שאתה. זה עם התהילים שעושים. נכון. אני בן 35, אז אני בעצם בשנה ה-36 לחיי. אז כאילו דיברתי על זה עם הורי, אז היא אמרה, אני לא רוצה לשמוע את זה, כי זה גורם לי להרגיש סקנה. אז מה זה העניין? אני לא רוצה לדעת את המידע, כי המידע גורם לי להרגיש משהו שאני לא רוצה. אז זה ככה כולנו, כל הזמן. אם המידע הזה, אז אני... זה לא משנה בכלל אם המידע הזה אמיתי. זה לא משנה אם הוא נכון. מה שחשוב זה איך המידע הזה גורם לי להרגיש עם עצמי, ככה אני אחליט איזה מידע אני מאמץ ואיזה מידע לא. ולכן החוכמה היא לא להאמין למה שאנחנו מרגישים. לילד צריך להסביר ככה. אני יודע שאתה לא רוצה, או שאתה כן רוצה, אני יודע שאתה מרגיש ככה וככה, אבל זה מה שצריכים לעשות עכשיו. כאילו, אני יודע שאתה רוצה להישאר, אבל חייבים ללכת. אני מבין שאתה רוצה לאכול את זה, אבל אי אפשר. זה לא קשר, זה לא בריא. ואז, מה ההסברים האלה עושים?
זה מעצב את החשיבה של הילד באופן שהוא מבין, יש את האמת ויש את הרגשות שלי. ולאט לאט הוא לומד להבין שהרגשות שלי והאמת זה לא תמיד אותו דבר. וזה בסדר, זה בסדר. אני צריך קודם כל ליצור את ההפרדה הזו. אלה הרגשות שלך, אני מבין, אבל עכשיו צריכים לעשות את מה שנכון, את מה שחייבים לעשות. כלומר, המחשבה שלנו לא נלכדת ברשת של הרגשות יותר. אז אם כך, חשיבה התמכרותית היא, אם אני לא רוצה את זה, אז זה לא רצוי. חשיבה התמכרותית זה, אם אני לא אוהב את זה, אז זה לא אהוב. אם לי זה לא עושה נעים, אז זה לא אמיתי. אם אותי זה לא משרת, אז זה לא כדאי. זה חשיבה התמכרותית. זאת אומרת, הרצון שלי, הרגש שלי מתחיל, וזה מכתיב את איך שאני מפרש את המציאות שחיצונית אליי. מוח שליט הלב אומר, המוח שלי יחשוב באופן עצמאי, הרגשות שלי יחשבו באופן עצמאי, ואז אני אתחיל לחשוב איך אני מחבר אותם, שבזה אנחנו נדבר עוד מעט. שמתקל מלמעלה כזה. כן. רגע, אני רוצה שנייה שאלה. כשאתה מדבר על מוח, אתה מדבר על שכל אלוקי. זה אפילו אם לא נדבר לך על דת, זה נכון. המוח ביולוגית ומנטלית, הוא יכול להגיד... המוח יש לו המון המון מידעים מכל מיני... נכון, יש את העניין שהוא מכריע כשאתה מתלבט. אבל נגיד שאת אומרת, את שוקלת את המציאות באיזושהי צורה. את לא יודעת אם לנסוע לחול או לא לנסוע לחול, אז יש לך רגשות שאומרים לך שאת כן, את צריכה לעקוב אחרי הבן אדם הזה שהתאהבת בו, והוא נסע לניו זילנד, ואת צריכה לעקוב אחריו. יש לי המון רציות. אבל המוח... אז את קודם כל צריכה להגיד, את קודם כל צריכה להגיד לרגש שלך, המוח יחליט. קודם כל המוח יחליט, שתדע לך שהמוח יחליט. המוח כבר מושפע מהרגשות. בגלל זה אני שואלת, בגלל זה שאלתי, נתתי את הנקודה הזאת. כן. אבל המון פעמים כן אנשים יודעים להפריד, הם כן מבינים. הם כן מבינים שהם הולכים אחרי הלב ולא אחרי המוח. זה לא עוזר, כי הם לא מבינים שהוא השליט. הם חושבים שהלב השליט, כי כל הסרטי דיסני וכל השירים והפופ והוליווד אומרים לנו בדיוק הפוך. עכשיו, אם אתה לא מבין שהמוח שליט בטבע ובתולדה, אין לך בכלל סיכוי, זה מה שאנו, כן. אז קודם כל להפריד. עכשיו ניכנס למשנה. זה משנה, אגב, שכבר עשינו עליה שיעור, השיעור הראשון בפרקי אבות. קלאסית. ועשינו על השיעור ולקחנו את זה למקומות אחרים, אבל זה עוד אחד. איזהו חכם הלומד מכל אדם, שנאמר, מכל מלמדה השכלתי כעדותיך שיחה לי. איזהו גיבור הכובש את יצרו, שנאמר, טוב ערך הפעם מגיבור ומושל ברוחו מלוכד עיר. ואיזהו עשיר השמח בחלקו, שנאמר, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. ואיזהו מכובד, המכבד את הבריות, שנאמר, כי מכבדה יכבד ובוזי כלו. זה בעצם הנוסחה של פרקי אבות לכל העניין הזה של מוח שליט הלב, ואתם תראו איך, זה מדהים. יש מערכת יחסים בין כל האמרות האלה. הם לא סתם בנפרד, כל אחת עצמאית. בעצם הרבי כל הזמן מסביר לנו שהמשניות, צריך להבין אותן אחת ביחס לשנייה, וגם מי אמר אותן זה הרבה פעמים מאוד חשוב, ויש להם גם סודות קבליסטיים בתוכם, יש המון דברים בתוך המשניות. האמרות קשורות לעניין של חשיבה התמכרותית. בעצם איך לצאת מחשיבה התמכרותית. זה ההנחיות האלה. העובדה שאופן החשיבה שלנו קודם לתכונות האופי שלנו, ואינו בהכרח תוצר שלו. זאת אומרת, אני חושב שיש לי אופי מסוים, ולכן אני חושב בצורה מסוימת. זה אני. מה שהתורה אומרת לנו זה שאם אתה תחשוב בגלל שאתה חושב בצורה מסוימת, יש לך אופי מסוים. יש פה התרשמות. אם אתה תצליח, ואני אומר לכם מניסיון שזה אמיתי, אנשים אומרים לי, גם פה בצפת אמרו לי, אתה כזה נראה נורא שמח וחיובי וזה וזה, ואז הם חושבים שנולדתי ככה. זה בכלל לא נכון. בכלל לא, בכלל לא, בכלל לא. ברגע שאני הבנתי שקודם כל אתה משנה את החשיבה, ואז משתנה האופי, ולא... אני צריך שהחשיבה תהיה כל הזמן ביטוי של האופי, זה הסוד, זה כאילו הסוד לחיים. איזהו חכם, אדם בעל יכולת ללמוד מאחרים, זאת אומרת, אדם בעל חשיבה התמכרותית, הוא לא פתוח להשפעות חיצוניות, כי הוא כל הזמן לחוד בתוך המחשבה של עצמו. אם אומרים לאדם כזה, זאת דעתך, אבל אולי תתייעץ עם מישהו אחר, אולי תשמע דעה נוספת, הם יגידו,
שאו שהם לא מעוניינים, או שהם לא יכולים, או שזה לא יעזור בכל מקרה, שמה שהם חושבים, הם תמיד יחשבו. כלום לא יעזור. אני חושב ככה כי זה אני. אין לי, לא יעזור לי להתייעץ עם אנשים אחרים, לא יעזור לי לשמוע משהו אחר. היכולת ללמוד מאנשים אחרים, להיפתח לדעות אחרות, זה דורש חופש מחשבתי. וחופש מחשבתי תודעתי לא יכול להתקיים כשהמחשבה כפופה לרגש. איך אתה נותן למוח שלך להיות חופשי? הוא חייב להיות אובייקטיבי. אם הוא לא אובייקטיבי, הוא לא חופשי. הוא קלו. הוא קלו בתוך כלא של רגשות. חופש מחשבתי, אדם חכם, אדם אינטליגנט, זה בן אדם שהמידע שהוא אוסף לא מתחשב במה הוא מרגיש לגבי המידע הזה. איך יכול להיות אובייקטיבי? מה הוא פחות יכול להיות אובייקטיבי? לא, עוד לא הגענו, עוד לא הגענו לרגש. אנחנו עכשיו בחוכמה, בשכל עדיין. החכם הוא אובייקטיבי, כי הוא מעוניין באמת. מה שהוא אובייקטיבי? שהוא מעוניין באמת. מעניין אותו האמת. במידע כפי שהוא. אני בא לשיעור כדי לשמוע, כאילו... לא, את רוצה לברר מה האמת. מה? כלי ריק, ביטול. כוח המה, חוכמה, כוח המה. את בעצם אומרת, הדבר היחיד שמעניין אותי זה מה נכון. לא איך הנכון הזה מסתדר איתי. זה אחרי זה אני אפתור אותו. אבל יש נכון שהוא למעלה, נכון. התורה נגיד, ויש את הנכון שלך ואת הנכון שלך ואת הנכון שלך. כאילו... אבל אין כזה... לא בטוח. זה מה שאני אמרתי. מה שנכון הוא נכון. מה? אם יש משהו שהוא נכון שהוא אמת, הוא האמת. מה שנכון הוא נכון. לא כאילו יש מלא אמיתות. כאילו הנכון הזה הוא גם מתלבש על הצבע שלך, אבל הצבע... אז הנכון הזה, אם הוא באמת נכון, הוא לקח את זה בחשבון. למשל, אמת שמתחפשת להיות אמת, אבל היא לא כוללת בתוכה את כולם, היא כבר לא אמת. האמת של הקדוש ברוך הוא, לדוגמה, היא אמת שכוללת בתוכה את כולם, ולכן היא אמת. יש לך מקום בתוך האמת הזאת. רגע, אתה נכנס פה לפינות. מה זה כוללת את כולם? כאילו, האמת היא נעדרת עם עין ו... הקדוש ברוך הוא לא החסיר אף אחד מהמסר שלו. אף אחד. זה אומר שלכולם יש חלק בתוכנית שלו. זה אין מישהו שאין לו חלק, ואין מישהו ש... והרבי אומר לנו שהתורה זה הוראה אישית אלייך עכשיו. עכשיו, המחור הוא סובייקטיבי. הוא מחפש מידע שיתמוך ברגשות והמחשבות הקיימים שלו. זאת אומרת, חכם יגיד, זאת דעתי, מה דעתך? זה הרעיון שלי, אולי יש לך רעיון יותר טוב. זה המידע שאני קיבלתי, אבל אולי לך יש מידע יותר מדויק, יותר עדכני. זאת אומרת, מה זה הבן אדם הזה שמדבר ככה? אין לו סנטימנטים למידע הקיים שלו, יש לו סנטימנטים רק לאמת. אם, זה כמו שאומרים, באמת אין מפסידים. כאילו, נכון? אין מנצח ומנוצח. כששניים מחפשים את האמת, אז אין לך סנטימנטים למה שחשבת קודם. למשל, אני, אתה לא יודע, הייתי שמאל קיצוני. כי חשבתי שזה האמת, האמנתי שזה האמת, ורציתי את האמת. ברגע שכאילו התברר לי מידע אחרי, יש אנשים שאתה מציג בפניהם את המידע, והם לא רוצים, כי רגשית זה מתנגד להם עם האופי, עם התפיסת עולם. אני כאילו, זה לא נכון, קראתי היסטוריה, הבנתי דברים אחרת, זזתי, אוקיי, אז יגידו לך, עכשיו היית ככה, הייתי חילוני, עכשיו אני דתי, אז יגידו לך. אז לא להיות עם סנטימנטים ופחדים שכאילו אני חשבתי ככה, זה לא יעזור. מה שמעניין אותך זה האמת. ותמשיך ותמשיך ולדרוש אותה. אל תפחד. אבל אם יעבדו עליי, אז יעבדו עליך, אז אתה תגלה שיעבדו עליך, וטוב מאוד, ואתה תמשיך הלאה. תחפש את האמת. תמשיך לחפש, כל החיים תחפש. חכם יגיד, אז שלא יהיה לך סנטימנטים לדעה או מחשבה הקודמת, אלא לאמת. זה החכם, הוא לא לחוד ברגשות שלו, בדעות, ברצונות. רגשות, למשל, הן לא נתונות למסע ומתן. אמת, מידע, זה משהו שאפשר לדבר עליו. אינטליגנציה זה נתון למסע ומתן. רגשות זה לא, כי אתה תתווכח עם הרגשות שלי, ככה אני מרגיש. זה סובייקטיבי. מה, אתה תגיד לי מה להרגיש? אבל ככה אני מרגיש. זה גם לא תלוי בנסיבות. הרגש שלי הוא הרגש שלי. כן, אבל המעלית הזו היא מסודרת, מתוקנת, יש מהנדס של... אבל אני מרגיש שאני לא יכול לעלות במעלית הזו. אז הנסיבות החיצוניות לא מעניינות את הרגש בכלל. אני מאוהב בה, אני מאוהבת בו, אבל הוא לא רוצה, הוא לא מעוניין. מה זה משנה? אבל אני, מה, אתה תתווכח איתי? אני מאוהב. זאת אומרת, הרגש לא קשור לנסיבות.
המידע כל הזמן מחפש את הנסיבות. חוכמה היא עצמאית. כשאדם משכיל חושב, מה יש לי ללמוד מהאיש הפשוט הזה? או מהכופר הזה? או מה... לא משנה, מהבן אדם הזה, הוא בכלל לא יודע כלום, מה יש לו ללמד אותי? זה לא מעיד על חוכמה שלו, זה הרגש שלו. זה מודע מהרגש שלו. איזה רגש? נקרא זה גאווה. יש לו גאווה, או פחד, או קנאה, שהוא לא מסוגל ללמוד מאדם אחר. זאת אומרת, עכשיו, מה חכם יגיד? למה איזה הוא חכם הלומד מכל אדם? חכם יגיד, מה זה משנה מי בא לתת את המידע? מה זה משנה מי בא להעביר את השיעור? מה זה משנה מי אומר את זה? מה הוא אומר? הרי יש מה ללמוד מכל... יש מה ללמוד מכל בן אדם. בוא נלמד ממנו. בטוח יש משהו ללמוד ממנו. אבל כשאנחנו בודקים מי הבן אדם, אוי, זה החזירים? חזיר בר. יש פה חזירי בר בוכים. כשאני בודק מי הבן אדם, ולפי זה אני בודק אם אני ראוי, אם הוא ראוי ללמד אותי, אז הרגש שלי של הגאווה, או של הפחד, או של הזה, או של הקינה, הוא מניע אותי. אז האדם החכם, הוא מפתח את האינטליגנציה שלו באופן נפרד מהרגשות. זאת אומרת, אני מרגיש שהבן אדם הזה לא ראוי להעביר מידע. לא, בן אדם חכם יגיד, מה המידע? מה המידע? באמת... ענייני. ענייני. המסר. המסר. אז זהו תיאור של הפונקציה השכלית, האינטליגנציה. אבל עכשיו אנחנו יורדים לרגש. זאת אומרת, יש מצב שהפונקציה הזו עובדת מעולה, שבן אדם יודע כל הזמן להפריט את הרגש שלו, הוא למד, משוכלל, יודע תמיד לשים את הרגש בצד, לא להקשיב לרגש, להקשיב רק לאמת, רק לחוכמה, רק למה שנכון, רק למה שלאמיתי. אבל מה התכלית של זה? מה הלאה? זאת אומרת, יש אנשים שהם לכודים בתוך האינטליגנציה של עצמם. במקרה הזה, הם לא לכודים ברגשות או בגלל הרגשות, אלא בתוך המחשבה האובייקטיבית הרציונלית. הם כל כך מפחדים, הם לא רוצים להרגיש. הם ניתקו את הרגש. הם הבינו שהרגש שלהם מפריע להם, ושהרגש שלהם מטעה אותם, ושהרגש שלהם הוא נורא סובייקטיבי, אז הם זרקו, הם לא רוצים להתעסק עם הרגש, זהו. לא מעניין אותי הרגש. כמו למשל. בוודאי. הוא אמר את זה, כי המוח שאין לב. חכי, אז המשנה השנייה, שעכשיו אנחנו מגיע לתסבר. לדוגמה, אם תגידו לבן אדם כזה, אני לא מאמין שאתה מתנהג ככה, זה לא מפריע לך שאתה כל כך, לא יודע, שאתה כל כך סובל, או כעסן, או גאוותן, או קנאי, או משהו כזה, יש לך רגע שאתה אגואיסט, או משהו כזה, מה הוא אומר? אני יודע שאני כזה. ומין שעת נפש כזו, קבלה עצמית, הכרה והודעה חסרת מוצא. זאת אומרת, אני יודע שיש לי את הבעיה הזו, אני מבין את הבעיה הזו. אבל אני לא עושה כלום לגבי המידע הזה, כאילו, המידע הזה הוא חסר שימוש. זאת אומרת, הוא הופך להיות מחסום לרגש, שהרגש הוא המנוע לשינוי. אני אקרא עוד פה מצחוק, כל אחד מרגיש שזה מדבר אליו. זאת אומרת, הרגש הוא הדבר היחיד שמניע לשינוי. אם אני לא ארגיש שאני צריך לשנות משהו, אני גם לא אשנה אותו. הרגש הוא מוביל אותי לשינוי. עכשיו, אם אני אומר, כן, אני יודע שאני חרדתי, אני יודע שאני כזה, בסדר, זה אני. אני פרפקציוניסט, אני ככה. ואתה באיזה כאילו הבנה שכלית, אז רבים חושבים שעצם העובדה שהם מודעים לפגם, זאת אומרת, עצם העובדה שאני מודע לזה, שאני מודה בזה, זה כבר מספיק, אני סיימתי את העבודה שלי, אין לך מה לחדש לי. כן, אני כזה, אני רגיש, אני כעסן, אני פרפקציוניסט, אני קשה לי עם כאלה אנשים, אני הטיפוסים האלה לא מסתדר איתם, אני ככה. ההצהרה הזאת כאילו מגנה עליו מהרגש, זה מין כזה, tell me something I don't know, כאילו מה חידשת לי? זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות מתוך מקום של, כאילו נגיד היה מלחמות, אז כאילו סופר, והיה כזה של, וואי, נגיד סתם פחד ממשהו מסוים, אז כזה, וואי, לא, אני לא צריך לדבר על השאלה. ואז כאילו, די. אני לא יודעת, הפחד כרגע קיים, עד שהוא יתפשיט, טוב. לא, אבל אנחנו מדברים פה על מצב שהבן אדם כבר, הוא אדיש לזה כבר, הוא קיבל את זה בתור המציאות חיים שלו. אני כזה. וזהו, ואין מה לעשות. ואני גם, אני מבין את זה, אתה לא חידש לי שום דבר, כאילו, הוא יבוא לפסיכולוג, הוא יגיד לפסיכולוג, כאילו, אין לך מה להגיד לי, אני יודע את כל הסריטות שלי. יפה מאוד. אני מבין את כל הסריטות שלי. אבל הוא...
הוא לא מתרגש מזה, הוא כבר הבין. אני חי עם הסריטות שלי הרבה זמן. אני חי עם הסריטות שלי הרבה זמן. לא יודע, הכריחו אותו, אני לא יודע. הוא אוהב לדבר על עצמו אולי. אז טיפוסים, זה חשיבה התמכרותית מסוג אחר. זה חשיבה התמכרותית שכלית, שהבן אדם הזה יכול, כן, הוא כן מרגיש, אבל הוא למד להפריד בין הרגש ללב. נגיד, לבוא לך נסער, רגשי, אבוד, נואש לעזרה, אשתי עזבה אותי, אני בחובות, אני בדיכאונות, החיים שלי מסובכים, אני מרגיש שאני בזבל, אני בבעיות, ואז אתה תגיד להם, אוקיי, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות, למשל, הוא אלכוהוליסט, כן? מתחיל לבכות לך, אתה אומר, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות זה להפסיק לשתות. מה הוא יגיד לך? אוף, עוד פעם, גם אתה מתחיל עם השטויות האלה, זה מה שכולם אומרים לי, אתה חושב שאני לא יודע את זה? מה חידשת לי? אתה משעמם אותי בפתרונות שלך. מה, אתה חושב שאני לא מבין? אתה צריך לעזוב אותה, אתה צריך לעזוב אותו. עוד פעם, כולם אומרים לי את זה, די כבר, אני יודע, אני יודע שאני צריך לעזוב אותו. אני לא יכול לעזוב. אולי כי את אומרת... אני אומרת, לא רוצה מספיק. לא, רגע, שנייה, אני חייב להגיד משהו. אלה שבאים תמיד, תמיד עם אותה בעיה, ואז אתה נותן להם את הפתרון, אומרים, אוף, תמיד אתה אומר את זה. תמיד אתה אומר את זה. תמיד את אומרת את זה. בול. וזה אני תמיד אומר את זה. אנשים באים אליך כל הזמן, מתלוננים על אותה בעיה, ואתה נותן להם את הפתרון, ואז מה הם אומרים? לא נמאס לך לתת לי את אותו פתרון? רק את זה יש לך? תגוון, תן לי עוד משהו. תקלוט מה הרב פרידמן אמר על זה. הרב פרידמן אומר, סליחה, תעזור לי, כמה זה 2 + 2? אבל אל תגיד 4. נמאס לי כבר לשמוע 4. כולם אומרים לי 4. נמאס לי. אני כבר יודע שזה 4, תן לי משהו אחר, תן לי פתרון חדש. אני לא רוצה 4. אז כאילו, יש מלא אנשים כאלה, מלא אנשים כאלה. הם פשוט, הם כועסים עליך שאתה משעמם אותם בפתרון שלך. אז זה אומר שהידיעה, השכל שלהם, הפך להיות מחסום לרגש, הפך להיות הפרדה בין השכל לרגש, וזה אומר שלדעת משהו זה לא תמיד הפתרון. זה קורה בכיתה כל יום. כן? מי שמורה... הוא נכנס ל6-7 שיעורים ביום, וקורא אשכם וערב. כן, כי זה ילדים. תזכור את העניין הזה על הכיתה, הוא יגיד פה משהו מצחיק עוד מעט על זה. אז הידיעה, הרבה פעמים יכולה להרוס לי. כן, אני יודע, לא חידשת לי כלום, אני תקוע איפה שהייתי. פה נכנסת הפונקציה השנייה באמת של המוח, שהזכרנו אותה בהתחלה, שהמוח הוא לא שולט בלב במובן של להדחיק, להשתיק, לסרס את הלב, או לדחוק אותו החוצה, או להפריד ביניהם ולהגיד, הלב יפעל איכשהו ואני יפעל איכשהו. אסור שיהיה כאילו הפרדת רשויות. המוח שולט על הלב, הכוונה, הוא יודע להשתמש בלב נכון. הוא יודע לרתום אותו אל היעד הנכון. ההפרדה בין המוח ללב היא לא טובה. לא מלמעלה ולא מלמטה. כאן נכנס המשך המשנה, שכתוב, איזהו גיבור הכובש את יצרו. זאת אומרת, חכם הוא אחד שיכול לחשוב באופן עצמאי ונפרד מרגשותיו. הצלחת, אבל מה השלב הבא? הגיבור. לא מספיק להיות חכם. אם אתה רק חכם, אז אין לך רגש, או שהרגש שלך הוא פועל בנפרד מהחוכמה שלך. אתה יודע דברים ואתה לא פועל על פי זה. כי אתה לא מרגיש את הדברים שאתה יודע. ואם אתה לא מרגיש את הדברים שאתה יודע, אתה לא תעסק לגביהם כלום. אז גיבור זה זה שכובש את יצרו, שמה זה אומר? לכבוש. לא במובן של לחבוט את הרגע, את היצר, להדחיק את היצר, אלא הוא ממש כפשוטו יודע לשלוט בו. הוא תחת הכיבוש שלו. הוא יודע לקבוע איזה רגשות יהיו לו. להנהיג אותו. בדיוק, להנהיג. הוא לא רוצה להיות קורבן של הרגש שלו, אבל הוא גם לא רוצה להתחמק מהרגש שלו, שזה חולשה של המוח, הוא רוצה לשלב אותם בצורה הנכונה. כן? אז הגיבור האמיתי הוא זה שיודע לייצר, הוא מאסטר של הרגש. זאת אומרת, הוא מרגיש המון דברים, הוא כולו מלא רגש, הוא בוכה, והוא צוחק, והוא שמח, והוא מתלהב מהחיים, הוא לא, אתה לא רואה בן אדם כבוי, אבל אתה רואה שהרגש שלו תואם לחוכמה שלו. זאת אומרת, אני מתרגש ממה שנכון, אני מתרגש ממה שאמיתי, אני מתרגש ממה שבריא לי, ואין לי את הפער הזה בין הרגש למה שבריא או לא. אז זה השלבים שאת חייבת קודם כל להתחיל מאיזה הוא חכם, הלומד מכל אדם. רק אחרי זה את תוכלי, תצליחי לכבוש את יצרך. כי אם את לא תהיה קודם כל שליטה על הרגש, מבחינה שאת תביני שהרגש... הוא לא קובע, אלא החוכמה, המוח קובע, אז את לא תצליחי להוליד רגש נכון. זה כל העניין של ספר התאמינו.
אלעד, הוא נותן שם מצל, איך, כאילו, כי שכלית, אתה יכול להבין, אחלה, כאילו, אתה מבין שהמעלית תקינה, הכל בסדר, נו ו... אם אתה מתנתק מהחשיבה ההתמכרותית שלך שלפיה אני כזה ואני, מה הוא כל הזמן אומר לך? אתה חושב שהאופי שלך הוא תוצר של החשיבה. מה שהוא אומר לך פה, שהחשיבה שלה, אתה חושב שהחשיבה שלך היא תוצר של האופי שלך, אתה צריך לזכור שהחשיבה שלך היא תייצר אופי חדש. זאת אומרת, אם את תלמדי לשלוט במחשבה במוח, להבין שהמוח שלי תעלב, פשוט לשנות את המחשבה שלך. ממש לשנות את המחשבה, זה מה שטניה מלמד, פשוט לגרום, להדוף מחשבות לא נכונות, ולא להגיד דברים לא טובים, אלא לחשוב דברים אחרים, כי הם הדבר הנכון, הם הדבר האמיתי, אז משתנה לך כל הסיסטם, ולאט לאט הכל משתנה. עכשיו, אנחנו מגיעים להמשך, איזהו עשיר, השמח בחלקו. מה זה אומר? אני זה אדם שכל הזמן נזקק, הוא כל הזמן מקבל. עשיר זה ההפך, הוא כל הזמן מעניק, הוא כל הזמן משפיע. הוא כל הזמן מלמד, הוא כל הזמן נותן. למה זה השלב הבא? יש לך אדם שהצליח כבר שיהיה לו שכל בריא. שכל בריא זה שכל שלא מתחשב ברגש, אלא במידע הנכון, באמת. הוא הצליח שיהיה לו לב בריא. מה זה לב בריא? לב בריא זה כמו ילד מחונך טוב. זה ילד שהוא טוב לו, כי הוא מקשיב למורה, לשכל, מקשיב להורה שלו. אז הלב שלו בריא, הלב שלו מוליד רגשות בריאים. ילד חסיד. ילד חסיד, לגמרי. אז עכשיו אתה חכם, ואתה גם רגיש. כאילו, אתה לא נכה רגשית כזה, אתה גם חכם, ואתה גם רגיש. אתה למדן, אבל אתה לא למדן שהוא נהיה בן אדם כזה סנוב, כזה אקדמאי יבש, אליטיסט, זה וזה. אתה גם בן אדם טוב. יש לך, אתה בן אדם עם רגש, עם טוב, יש לך טוב לב. אבל מה עכשיו? בשביל מה כל זה? כאילו, בזה נגמר? בשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה לך את כל זה? כל העניין בהכשרה הזו שאתה מכשיר את עצמך, זה כדי שאתה תוכל להשפיע הלאה, שאתה תוכל לתת, כדי שאתה תוכל לבדוק עם מה אני אמור לעשות עם הכישרונות האלה, איך אני יכול לפעול בעולם. כי הרגש שלי הוא מנפיש את ההתנהגות ואת המעשים שלי. ברגע שיש לי מידע נכון לגבי מה צריך לעשות, ויש לי רגש שתואם למידע הזה, אני פתאום מתחיל לעשות מעשים שהם מלאים בחיות. מלאים במידע, מלאים ברגש, שהיא גם סוחפת אחרים. ופה בעצם מוטלת עלינו החובה לא רק להיות חכמים, לא רק להיות גיבורים, אלא גם להיות עשירים. מה זה עשירים? עשירים במעשים טובים. עשירים בהישגים. עשירים בחלק שלנו שבו אנחנו תרמנו לעולם, לסביבה. מי יכול להיות עשיר? רק מי ששמח בחלקו. זאת אומרת, מה זה שמח בחלקו? אנחנו מכירים את הביטוי הקלאסי. מה שהוא אומר פה, זה שהחלק של האדם זה לא האדם עצמו. החלק של האדם זה משהו רכש, כמו למשל חלקת אדמה. זה כמו נכס. אתה רוכש את הנכסים. חכם וגיבור זה האדם עצמו. זה כל מה שיש לו כבר. זה מה שכבר בבעלותו. העשיר זה משהו רכש. מה זה החלקה הזו שאתה רוכש? החלקה של המעשים הטובים. החלקה של ההישגים, של התרומות, החלקת אדומה שאתה עשית טובה יותר בעולם. זה חלקך. אם אתה שמח בחלקך, זה אומר שאתה מבסוט על מה שעשית בעולם. שאתה משאיר אחריך דברים שאתה שמח. זאת אומרת, זה קשור, הראשון קשור לרובד של החוכמה, השני קשור לרובד של הרגש, והשלישי קשור לרובד של המעשים. מעשים זה הלבוש החיצוני של האדם נקרא. זה איך האדם יוצא מתוך עצמו לעולם. מה השלב הבא? איזהו מכובד, המכבד את הבריות, מה זה קשור? יש לך מוח חכם, מחובר לאמת, עצמאי, חזק. יש לך רגש שהולך בעקבות הדבר הזה. יש לך מעשים טובים, אתה עושה מלא חסדים, מלא מעשים טובים, מלמד, עושה זה, זה. זה כבר לא לתת לו דד, לא תפקה, כאילו... אז זה יהיה... אני חשבתי על גאווה, כאילו. אז שלא יעלה לך לראש. אתה מתחיל לקבל פידבק מהסביבה בשלב זה. פידבק טוב. והתגובה מבחוץ, אתה הופך להיות בן אדם מכובד. אתה נהיה בן אדם מכובד. אתה נהיה רב, אתה נהיה מנהיג, אתה נהיה מישהו שמאוד מעריכים, שמסתכלים עליו. אבל מי זה המכובד האמיתי?
זה שמכבד את הבריאה, את הקדוש ברוך הוא, את היצירה שלו, את האנשים. החכם, הוא מתייחס למימד השכלי, החוכמה למימד, הגיבור לרגשי, המידות של האדם, העושר למימד המעשי, ההשפעה על הזולת, והכבוד זה בעצם קשור לספירת המלכות. זאת אומרת, זה העניין הזה של אני מקבל ואני נותן, וכתוצאה מזה אני מקבל, ואיך הדבר הזה הופך להיות, אני כל הזמן שומר על המקום שאני מקבל, ומזה יוצאת ההשפעה שלי. כאילו הביטול הזה. מלך הוא תמיד מקבל כבוד, אבל הכבוד עצמו אלו העניין, אלא העובדה שיש לו הישגים, כישרונות, שמתקבלים אצל הנתינים שלו, בסופו של דבר, ברמה שזה מתבטא דרך הנתינים. זאת אומרת, אם הצלחת לעשות הרבה מעשים טובים, וללמד, ולעשות וזה, ואז בסוף את רואה שזה יוצא החוצה מהזולת, הדברים שאתה, דרך הקדוש ברוך הוא זרעת, ואתה רואה את זה, ואז אתה עדיין שומר על ביטול וענווה, ואתה מכבד את כולם, זה כאילו האידיאל. כפי שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, כן? שהוא כזה חברמן וכזה, ואני רואה את הוידאוים של הרבי, הוא יותר נחמד לאנשים שבאים אליו משהם. הוא כאילו, הם רוצים ללכת, והוא כזה, איך קוראים לך, וזה, וזה, ואיפה אתה, ומאיפה אתה, והוא כאילו מתחיל לדבר איתם. החסידים שלו פחות נחמדים ממנו. למה הם הכי נחמדים? אתה יודע, הפעם אמרתי, כשהייתי במדרשה, אז אמרתי לאחד הרבנים שבא לי לנסוע לרבי, כי נמאס לי כל החסידים שלו. הוא חתן, אומר לכם שהכל נהיה בדברו. אמן, שזה יאללה. שבא לי לנסוע לרבי, כי נמאס לי כל החסידים שלו. חשבתי שזה מים? והוא פשוט הוריד את הכובע. יש בעיה שנתקע בחב"ד, שהעניין שהם כן יהיו בחכם, הלומד מכל אדם, יהיו בחוכמה, אבל בעצם לפעמים זה יכול להתקע ברובד של החוכמה, ולא יכול לבטא את הרגש. אבל העבודה הנכונה זה כן לבטא את הרגש, ואת הענווה, ואת המעשים הטובים. וכשאתה רואה חסיד כמו שצריך, שעושה את הלימוד נכון בצורה פנימית, אתה רואה שזה... אין, הוא כולו מקרין טוב. כי יש כאלה שאתה רואה... לא, כי יש כאלה שאתה רואה רק את הפנאטיות. אתה רואה פחות... בכל מגזר ובכל חסידות. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה וליהושע, אתם מנהיגים. עכשיו, אבל תדעו לכם, אתם מלכים, אתם מנהיגים, אבל תדעו לכם, מנהיג אמיתי הוא לא בעל סמכות. אתם משועבדים לעם, אתם משועבדים אליי, אתם מדובר בעול, לא בכבוד, בחובה ולא בזכות, אתם העבדים של העם. זה הפוליטיקאים שלנו שכחו את זה. אתם צריכים להרגיש מלכות אמיתית, זה נובע מענווה אמיתית. וכשאתה מכבד את כולם ואתה צנוע, כי אתה זוכר שאתה באת לשרת אותם, אתה מנהיג כאילו אותם, אתה כאילו מעליהם, אבל אתה באת לשרת אותם. זה, אתה ממש, באת לשרת, אתה רואה, רואים את זה, למשל, רב שלנו, הרב לוין, זה כאילו, זה דברים שאתה רואה שהוא בתודעת שירות. כמה כבוד שעושים לו, וכמה שרוצים, ותכבד אותי, ותשק אותי, וזה וזה, הוא בכלל בתודעת שירות. הוא בבטלות אז יש לנו עכשיו תמונה רחבה של חיים משמעותיים ומלאים. אדם חכם, גיבור, עשיר ומכובד. זוהי תכלית החיים ופסגת היכולת האנושית. לרכוש חוכמה ומידע, להוליד רגשות עזים וחיוניים על פי אותה חוכמה, להשתמש בהם כדי לפעול בעולם ולשפר אותו, ואחרי כל זה עדיין להישאר בענווה ובביטול מוחלט, שזה מנש, זה יהודי כראוי, זה חסיד כראוי. אדם צריך אינטליגנציה כדי להיות אדם ולא חיה, אבל הוא צריך להיות גם... רגיש מאוד, הוא צריך להיות רגיש כדי לא להיות קר ואכזרי, ככה זה, זה האמת וזהו, לא אכפת לי, להרגיש. הוא צריך להשתמש בכישרונות לטובה, הוא צריך לשתף את הזולת עם הכישרונות, והוא צריך להישאר צנוע. הדרישה הזאת, בעצם זה העניין של, של, של המשנה. בעצם הרב אומר לנו, כל המשנה הזו יכולה להסתכם בעצה, אל תאמינו למה שאתם מרגישים. אתם יכולים להיות הרבה מעבר למה שאתם מרגישים. וזה עצה שאומרת, אל תתעקו באנושיות שלכם. יש לכם פה הזדמנות להיות מעבר. בן אדם תמיד רוצה להיות מעבר. אנחנו לא סתם בונים מטוסים, וצירות, ואינטרנט, וזה. אנושי, אני לא יכול לדבר עם כל האנשים פה שנמצאים בזום. אם אנשים היו נשארים באנושיות שלהם, לא היה פה עכשיו זום. לא היה אינטרנט, לא היה מחשבים, לא היה דברים. כל ההישגים של האדם זה שהוא מעבר לאנושי. אל תתעקע באנושי. אל תאמין לכל מה שאתה מרגיש.
הדרישה הזאת לא להאמין שכל מה שאני מרגיש, היא לא דורשת מאיתנו להיות טיפוסים אידיאליסטיים, או קדושים, או מנותקים מהמציאות. המשמעות של ההצעה הזאת היא פשוטה מאוד, זה אומר להיות אנשים בריאים. זה אדם בריא. אם אנחנו לא מצליחים להתגבר על הרגשות שלנו, אם אנחנו כל הזמן מאמינים להם, אנחנו לא בריאים. זהו טבעו של הבן אדם, ויכולתו הייחודית מלידה, להיות נבון ברגשות. מה שנקרא, כאילו, intelligent feelings, כאילו, חוכמת לב, נבון שהרגש שלך יהיה גם חכם. יש לך, יכול להיות לך רגש, אבל הוא לא חכם. אבל אם אתה מצליח שגם הרגש שלך יהיה חכם, זה כי הוא קיבל את ההזנה הבריאה והנכונה מהשכל. יש סיפור על חסיד מהדור הראשון של החסידים, שריגל עבור הצאר של רוסיה במלחמה הצרפתית-רוסית, והוא היה מרגל בין מלא גנרלים צרפתים, באוהל שם, ואז נכנס נפוליאון, בכבודו בעצמו, ונפוליאון כאילו כזה מריח ככה את האוהל, ואז הוא אומר, יש פה מרגל. אני מרגיש שיש פה מרגל. ואז הוא קולט את, את החסיד הזה, והוא אומר לו, עכשיו, החסיד עבד כמתרגם, וזו הייתה פגישה של גנרלים, לא היה צריך מתרגם. הוא אומר לו, למה אתה פה? ואז הוא פונה אליו, והוא אומר לו, אני חושב שאתה מרגל, ואם אני צודק, אני יורה בך עכשיו מול כולם, ואיך שהוא סיים את המשפט, הוא שם לו את היד על הלב. נפוליאון. שם לו את היד על הלב. כדי לראות עד כמה היה דופק לכם הלב במצב כזה. אני חושב שאתה מרגל, ואם אני צודק, אני יורה בך עכשיו. והוא מרגל כמובן. שם את היד על ה... הוא שם את היד שלו על הלב של החסיד, ועד הלב לא דפק, היה רגוע. אמר לו, אין סיכוי שזה אתה. אין סיכוי שזה אתה, לך תאכל משהו. כשהוא השתחרר, אז הוא סיפר לחברים שלו, אמרו לו, איך עשית את זה, איך עשית את זה? הוא אמר, ספר התניה הציל את החיים שלי. החסיד הזה. אמר, הספר התניה הציל את החיים שלי, הספר לימד אותי מתי רגש משמש אותי ומתי רגש הורג אותי. ומובן שזאת רמה מאוד מתקדמת של הפנמת התניה, מדובר פה באימונים, הכשרה מנטליים. תחשבו כמו שאם אני אלך עכשיו למזרח הרחוק ואני אלך לאיזה מאסטר של מדיטציות, איזה מישהו שמלמד אותי לרחב. כן, גם התניה, זה יעד, זה דבר רציני, זה להיות master of the mind, זה להיות משהו רציני, אבל אם אתה מתחיל לעבוד עם זה, אתה כן רואה. אתה רואה ממש. זה דורש מאמץ, אבל מה האדמור הזקן הזה אומר בכל זאת שהוא אומר שזה טבעי ומולד? הוא לא אומר שזה אינסטינקטיבי. אנחנו חושבים שטבעי זה כל מה שאינסטינקטיבי, אבל מה שהוא אומר לך זה שזה טבעי כי זה הבריאה, אתה נבראת עם היכולת הזו. זה הטבע שלך, שיש לך אינטליגנציה, ואינטליגנציה עניינה לשלוט על הלב. מי שלא מצליח להיות באי הסכמה עם הלב שלו, הוא ויתר על האינטליגנציה שלו, והוא נפל לחשיבה התמכרותית. ובמצב כזה, המוח לא חופשי לעשות את עבודתו, לממש את הכוחות שהוא נברא עבורם. עכשיו זה מה שאמרת על הכיתה. הרב פרידמן אומר, הוא אמר שקורה לו המון בכיתה, הסיטואציות האלה שהילדים לא מפרידים בין המוח לרגש. אז הרב פרידמן אומר, פעם דיברתי עם חבורת נערים מישיבה. שאלו אותי איזו שאלה. שאלה ככה בעניינים של איך זה שהקדוש ברוך הוא אמר את הזה וזה זה בתורה, איך זה הגיוני או איך זה מסתדר עם סדר השתלשלות, לא יודע, איך אתה מסביר את התופעה הזו והזו בחסידות. אז הוא עצר אותם ואמר, לפני שאני עונה לכם, יש לי שאלה. האם המוח שלכם שליט על הלב שלכם? אז הם אמרו לו, לא. ממש לא. אז הוא אמר, בטוחים? אז אמרו, לא. כאילו, בשיא הכנות, אנחנו לא. אז הוא אמר, אז אני לא עונה לכם על השאלה. אז אין לי טעם. מה הטעם לתרוח, ללמד אתכם, אם הלימוד שלי מותנה באיך אתם תרגישו לגבי מה שאני אגיד? בשביל מה לתת לכם תשובה אם הקבלה שלכם את התשובה תלויה באם היא גורמת לכם להרגיש טוב או לא טוב, או אם מסתדרת עם האופי שלכם או לא מסתדרת עם האופי שלכם? המוח שלכם מסורס, אתם בכל מקרה תעשו מה שאתם רוצים, אני לא מבזבז את הזמן שלי לדבר איתכם. מאסטר הוא קשוח. אז הם אמרו לי, נכון,
אבל לא כולם ברמה כזו גבוהה כמו שלך, אתה לא יכול לצפות מאיתנו שהמוח ישלוט בלב. אז הוא אמר, נראה לי שאתם לא הבנתם משהו, זה חבורה של בחורים חסידים, שזה... כתוב בספר התניא שמוח שליט על הלב בטבעו ותולדותו של האדם. אז מה הכוונה שלא כולם ברמה הזו? כולם ברמה הזו, כי ככה נברנו. המוח יכול לשלוט על הלב. אם זה לא קורה, מה זה אומר? זה סימן שאתם עדיין ילדים. כי כילד, המוח לא שולט על הלב. אתם לא התבגרתם עדיין. וזה מסביר כיצד ייתכן שאתם מדברים עם אנשים, כשאתם מדברים עם אנשים עם בעיה כלשהי, והם נותרים באותו מקום. אני מבין מה שאתה אומר, אבל... אין להם התנגדות למה שאמרת, הם פשוט לא רוצים לשמוע את הפתרון, כי הם מחורים לרגש, או לאיך שהם חושבים, או לאיך שהם זה. אז לכן אמרתי לאותם בחורים שאני לא אבזבז את זמני בנענות לשאלה שלהם, ויותר מזה שידעו שהם גם לא מוכנים לחתונה. תדעו לכם, אין לכם למה לתרוח לצאת לשידוחים, אתם לא מוכנים לחתונה. למה כי? הרב פרידמן. תדעו לכם שאי אפשר להתחתן ככה. למה? איך תכניסו עוד דעה לחיים שלכם אם המוח שלכם לא שליט על הלב? אתם לא מסוגלים להתמודד עם דעה שלא מסתדרת עם הרגש שלכם. כמו שאמרנו קודם, מי זה החכם? מי שהמוח שלו עצמאי יכול להגיד, זה מה שאני חושב, מה אתה חושב? זה הרעיון שלי, יש לך רעיון יותר טוב? זאת אומרת, אני לא נאמן לעצמי, אני נאמן למה שנכון. זה, אם אתה לא יודע לעשות את זה, אתה לא יכול להכניס בן בת זוג לחיים שלך. היכולת להכיל עוד דעה תלויה במוח שליט הלב. היכולת להקשיב לחבר תלויה במוח שליט הלב. לשמוע שיעור. אני לא אצליח לשמוע את השיעור כמו שצריך, כי אני כל הזמן יחשוב איך השיעור גורם לי להרגיש, ובהתאם לזה אני אגיב לשיעור. אז אני לא יכול לשמוע שיעור. אני לא יכול לנהל שיחה עם הבת זוג שלי. כל הדברים האלה. אז, אבל זה לא רמה נשגבת של לצדיקים. זה המנץ', זה הבן אדם, זה בן אדם שהתבגר, זה בן אדם שהוא כבר לא ילד. זה סימן שבן אדם כבר לא ילד. אנחנו יכולים להישאר ילדים עד גילאים מאוד מאוחרים, וזה כמו ששמעתי שכאילו הרבה פעמים הזקנים אומרים שהם חוזרים להיות ילדים. אבל זה לא שהם חוזרים להיות ילדים. הם מעולם לא הפסיקו להיות ילדים, פשוט היה להם הרבה, הם היו אנשי קריירה, הם עבדו, היה להם משפחה, היה להם ילדים, אז כאילו היה להם מסכות דעת שלא שמת לב. כיסויים, אבל למשל, תלמידים חכמים הם לא, גם כתוב, תלמידים חכמים הם לא מזדקנים במובן הזה, הם לא נהיים ילדים. אתה רואה שהם כל הזמן, יש בהם איזושהי סמכות, איזושהי מנצ'יות, איזשהו ידע. וזו תכונה שהיא לפנים משורות הדין. מה זה אומר לפנים משורות הדין? אמרנו שמסכת אבות זה לא ממש לצאת ידי חובה. על פי הדין, יש לכל בן אדם זכות לחיות על פי רגשותיו בלבד. אני ככה מרגיש וככה אני אעשה ואתה תכבד אותי. אני מרגיש ככה, תבין אותי, תכיל אותי וזהו. זה על פי דין. ואנחנו גם באמת צריכים לכבד אנשים שככה הם מרגישים. זה על פי דין. אבל אם אנחנו רוצים לפנים משורות הדין, אם אנחנו רוצים להיות חסידים, אנחנו רוצים להיות פרקי אבות, אם אנחנו רוצים לעלות מעבר לדרגה שלנו, אז זה העניין. וזה גם הכוונה בלגדל ילדים, לרומם אותם, לחנך אותם. לילדים יש הרבה רגשות, חולשות, תאוות, מחשבות, כישרונות, אבל הם יצורים עם הרבה עושר של תחושות ואינסטינקטים ומחשבות. הרבה דברים קורים אצלם בפנים. התפקיד שלנו זה לרומם אותם מעבר לעצמם. ללמד אותם להתגבר על הרגשות שלהם. לא להאמין לכל הרגשות שלהם. להעלות את הרגשות שלהם עוד קומה, זה נקרא אומנות ההגבהה בחסידות. אתה מגביה את הרגש, לא מבטל את הרגש. בוא, קח את כל הרגשות המדהימים שלך, אתה ילד מקסים, אתה מלא ברגש, תעלה את הרגש קומה למה שנכון. אם אנחנו מקשיבים לרגשות שלהם... יפה, הוא בדיוק אומר את זה. שאנחנו כל הזמן מרגישים שאני צריך להקשיב לרגש של הילד, אני צריך להכיל אותו, אני צריך להבין אותו, אני צריך לפעול על פי דרכו, אני צריך לציית לו. מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים במקרה הזה? אנחנו מענגים את הילד, ולענג זה ההפך מלחנך הוא. המון הורים עסוקים בלענג את הילדים שלהם, 18, 19, 20 שנה, ואפילו יותר, הם מרגישים מה זה אימא טובה? אימא שמענגת את הילדים שלה כמו שצריך.
יש לו מלא חוגים, ואני מסיעה אותו לכל מקום, ואני מקשטת לו את הארוחת צהריים, ואני לוקחת אותו לכל ההצגות הכי יפות, ואני רשע... ומכילה את כל הרגשות שלו, ואני מקשיבה לו, ואני מבינה אותו, ואני עושה לו... קונה לו את הממתקים הכי טובים, ועושה לו את העוגות הכי יפות, והוא בקייטנות הכי שוות. קייטנות היום זה פשוט... לונה תענוגות. זה לא מה לרגש, אתה מבין? תענוגות. זה משום שעכשיו, למה זה להפך מחינוך? כי העונג משאיר את הילד ילד לנצח. הם לעולם לא ידעו איך לבחור נכון. הם לא ידעו לעשות בחירות נכונות. מה הם ידעו לעשות? בחירות מענגות. זה מה שאת מלמדת אותו. את מלמדת אותו כל החיים לבחור על פי עונג, לא על פי אמת. על פי עונג, וככה אנחנו חיים כולנו. הדור שלנו, דור Y, דור Y זה דור שגדל על עונג, וכל החיים שלו בוחר על עונג, ואם אני לא הייתי עושה סוויץ' מזל, ברוך השם, בגיל הזה, אני באמת לא יודע איפה הייתי, כי כאילו באמת זה היה לשכוח כל מה שהאמנתי עד עכשיו, וכל מה שדיסני לימדו אותי, וכל מה שחינכו אותי. אבל ככה אתה חי על פי עונג ואתה סובל. אתה סובל, אתה כל מה מתענג וסובל. אז ההתבוננות צריכה להיות כזאת. אם הילד מקנה, כועס, מתמלא תאווה למשהו, נהיה תחרותי, קנאי, מתנהג בליצנות, מתנהג בעצלנות, לא להזדעזע קודם כל. לא להזדעזע, כי זה בן אדם. זה בן אנוש. הוא מתנהג כמו שבן אנוש אמור להתנהג. הכל בסדר, זה להפך, זה בריא. יודעים מה? זה בריא שהוא מתנהג ככה. אבל זה לא הכל. זה לא מסתכם בזה. זה הדבר הצפוי והאנושי לעשות. ככה הוא נברא. אבל יש עוד משהו בטבע שלו. יש לו עוד יכולת שהבורא נתן לו. להשליט את המוח על הלב. זה קישור שמתפתח קצת יותר מאוחר, אבל זה קישור אמיתי. זאת אומרת, הטבע הטהור שלנו זה גם המידות הלא טובות שלנו, וגם היכולת ללמוד מידות טובות שמגיעות מהבורא, מהתורה, מבחוץ, ממי שמחנך אותנו, ולבסוף להשליט אותנו על המידות הלא טובות. אוקיי. אם כך... אם כך, נחזור למשנה. איזהו חכם, זאת אומרת, למי יש אינטליגנציה? מי זה אדם אינטליגנט? אדם שחופשי מהרגשות שלו, ומסוגל ללמוד מכל אחד. גם אם הבן אדם גורם לו לאיזה רגש לא נוח, או... איזה גיבור? גבורה זה הרגש. אני יודע לייצר רגש נכון. אני שולט ברגש לא כפשוטו, אלא אני יודע לנווט את הרגש. אני לא סוגד לרגשות הטבעיים שלי, בין אם הם טובים או בין אם הם לא טובים, הם לא המניע של הכל. אלא אני מייצר רגשות נכונים. איזה עשיר? אמרנו, עם הישגים, עם הצלחות. זה העשיר האמיתי. ישנם אנשים שהם מתבאסים להיות עשירים, אגב. למה הם מתבאסים להיות עשירים? כי הם מבינים שמעכשיו מצופה מהם להשפיע. הם רואים את זה כעול. הם רוצים להשקיע בעצמם. כל כך טוב להם עם עצמם, יש להם הכל. מבסוטים. המחשבה להשקיע מדכאת אותם. הם כבר טובים, אז למה אתה מפריע לי? וזה השיר שהוא לא שמח בחלקו. הוא לא רוצה שיהיה לו חלקה. כאילו, הצורך כלשהו, שאני שמח מאוד לקבל עזרה מהזולת, להושיט יד, לבקש סיוע, אבל אם טוב לי ואני שמח, הכל טוב, אז אל תציקו לי, עזבו אותי. יש כאילו קטע כזה שאנשים, כשהכל טוב להם, הם פתאום מתנתקים מהיכולת שלהם לתת, לעזור, לתרום, אבל כשלא טוב להם הם דווקא רוצים. כאילו זה, אז השיר ששמח בחלקו. הכל טוב לי? עדיין. אתה צריך לדעת שאתה צריך לעזור. האתגר הבא לא להיות גאוותן, לא להפוך להיות זה, אמרנו. לתת כבוד. לא להיות עסוק, להיות כל הזמן עסוק בלכבד אחרים. איך לא, אין לו זמן לחשוב על הכבוד שהוא מקבל. הוא כל כך עסוק בתודעת שירות שלו שאין לו זמן להתייחס לכבוד שהוא מקבל. אפשר לסכם את הדברים בכך שחשיבה התמכרותית היא סוג של עבודת אלילים. למה זה עבודת אלילים? משום שחשיבה התמכרותית משמעותה שאני סוגד לרגשות שלי, הם האלילים ולא הבורא. אגב, הרב פרידמן אמר שבעתיד, כשאנחנו נלמד על ארצות הברית למשל, כמו שלומדים על מצרים העתיקה כזה, שאנחנו ננתח את ארצות הברית, שמקום של עבודת אלילים לכל דבר, אז האליל הראשי שהחברה הזו סוגדת זה אהבה. אהבה זה האליל שלהם. זאת אומרת, אהבה. לוב, זה האליל. כל ההוליווד, כל הזה, כל האגדות, כל הזה, זה אהבה. עכשיו, מה העניין? רגש הוא לא האל. הקדוש ברוך הוא זה הרגש.
אז יש פה עבודת אלילים. הרי עבודת אלילים בעבר סגדו לפסלים ועצים, זה הפשוט. אבל האנושות התקדמה כך שהאלילים הם יותר רוחניים. האלילים היום הם כל מיני דברים. אז אחד מהם זה למשל רגשות. אם אין שום דבר מעבר לרגש שלי, אז הרגש שלי הוא האליל. אם הכל מתחיל ונגמר ברגש שלי, אם אני כזה, אז אני חייב להיות כזה. זה לא הסגנון שלי. זה לא מי שאני. זה לא מסתדר לי. זה לא הטעם שלי, ולכן זה לא בא בחשבון. זה אדם שעושה עבודה זרה. הוא סוגד לעצמו, הוא סוגד לרגשות שלו. אז אם כך, אל תאמינו למה שאתם מרגישים, זה מחשבה עמוקה ומשחררת. היא משחררת אותך מעצמך, היא משנה את החיים שלך, היא מזכירה לך שיש עולם מעבר לעצמך, יש אמת הרבה יותר גדולה ממה שמתחולל אצלך בלב. העולם הוא כל כך יותר גדול, הקדוש ברוך הוא כל כך יותר גדול, הוא אינסופי. אם אתה מונח בזה, אז אתה משתחרר מכלוב מאוד מאוד קטן שבנית לעצמך. ומישהו שאל את אחד החסידים שהגיעו מרוסיה לארצות הברית, רגע, רצית להגיד משהו. תגיד. סורי. מישהו שאל את אחד החסידים שהגיעו מרוסיה לארצות הברית כגיבור, הוא לא התכופף לטרור הסובייטי, הוא לא ויתר על אף מצווה, הוא לא השתחווה לאף אליל, הוא לקח את הסבל ואת הכאב, הוא שרד את העינויים. שאלו אותו, איך עשית את כל זה? מה עשה אותו כל כך חזק? והוא אמר, אני בכלל לא חזק. אם אתה היית שם במקומי, אתה היית עושה בדיוק אותו דבר. עושים מה שאתה צריך לעשות. למה הוא התכוון? אין הערוצים. כן, אה? אבל מה הכוונה פה? הכוונה היא... חיילים. אתה רוצה להיות כנה. את אומרת לך, אני רוצה להיות אדם כנה, כן? אני אדם כנה, אני לא גונב למשל. ואז באים אלייך ואומרים לך שיש איזו הזדמנות ככה להרוויח כסף אף אחד לא יתפוס אותך, שיק צ'ק, מהר, קצת כסף, לא בשיא הכנות, ואתה יכול לקבל רווח. זה בא אצלך בחשבון? אם אתה באמת אומר שאתה בן אדם שהוא ישר וכנה, זה אפילו לא. זה מפתח, הנסיבות כאילו מצדיקות, אומר, כן, אבל זה ממש, זה משהו, אפילו זה לא כזה פוגע באף אחד, אף אחד לא ייפגע, זה הם לא ישימו לב שהכסף הזה נלקח או משהו כזה. לא, על מה אתה מדבר? מה פתאום? זאת אומרת, הנסיבות לא קשורות, כי כבר החלטתי שאני כזה, זה לא מדבר אליי בכלל, זה לא קצת לגנוב, זה לא לגנוב פעם אחת. אז ככה הם ראו את כל המצוות. אני יהודי, אני שומר מצוות, אז אני לא עובד בשבת. כן, אבל סטלין, כן, אבל הסובייטים, כן, אבל הגולאג, המחנות, החקירות. אני מבין את כל הדברים האלה, יש לי את כל הנסיבות המקלות, אני מבין, אבל אני יהודי. זה לא אופציה, אני לא מחפש את ההקלות. זאת אומרת, אדם שהוא כנה, הוא לא מחפש שתשכנע אותו שיש אופציה לעשות משהו, וזה לא יהיה כל כך כנה. הוא לא מחפש את ההקלה. הוא יהודי. כן. מה המקור של הכל? זאת אומרת, מה זה אומר? אין לו עבודה זרה. הוא סוגד רק לקדוש ברוך הוא. הוא לא סוגד לסטלין, הוא לא סוגד לגולאג, הוא לא סוגד לכלום. המציאות האמיתית שלו, וגם לא לרגשות שלו, וגם לא לנסיבות המקלות שלו. כשאדם אומר למשל, אני לא יודע ללמד, אני ביישן, אני לא טוב בזה, זה לא הסגנון שלי, אני לא הטיפוס שמלמד. מה זאת אומרת אתה? צריך מורה פה, צריך פה מורה. תלמד, תתקדם עבר לעצמך. למה השורה התחתונה היא תמיד מי שאני? אני כזה, אז זה לא אפשרי. אני כזה, אז זה לא נכון. השורה התחתונה, מה היא פה? שצריכים מורה. זאת צריכה להיות השורה התחתונה. אבל גם משה רבנו, פחד מהשליחות שלו. פחד. אז כשאנחנו פוחדים ככה, זה כי אנחנו מעריכים את הגודל של זה. אבל בסוף אנחנו מבינים את השורה התחתונה, כמו שמשה רבנו עשה. כשאני אומר, אני מפחד לקחת על עצמי שמירת שבת. אני מפחד לקחת על עצמי הוראות של הרבי. אני מפחד לעשות את זה. זה בסדר, זה אומר שאני מעריך שהדבר הזה גדול. זה אומר שאני מעריך את זה, שזה להתחייב למה שגדול. אני למשל, כל הזמן החסידים אמרו לי, אנחנו רוצים להביא לך תמונה של הרבי. אמרתי, אני לא רוצה תמונה של הרבי בסלון. כי הוא הסתכל עליי כל הזמן, ואני לא יכול לעשות דברים שאני עושה. אז למה אמרו לי? בדיוק זה שאתה לא רוצה את התמונה של הרבי, זה הסימן שאתה זה שצריך להיות אצלו תמונה של הרבי. זאת אומרת, השורה התחתונה, מי שהביא לי את זה עוד לא הביא לי, אבל יש תמונה של הרבי. צריך תמונה של הרבי. רגע, אבל
רגע, אבל אני רוצה לקיים הלכה, ויש העניין זה של ללכת על משהו שהוא לא מתאים לי. זאת אומרת, אם עכשיו אין לך שרון בלהיות מורה למתמטיקה, גם צריך מורה למתמטיקה, אני לא אהיה. אם כרגע את היחידה שנמצאת וחייב מורה למתמטיקה, תהפכי להיות מורה למתמטיקה. אני גלגל, אני גלגל, אבל כאילו באיזשהו אופן אנחנו צריכים להתחבר למהות שלנו. ואם המהות שלי... אז בואי אני אגיד לך מה המהות שלך הכי אמיתית. יש את המהות שלך שזה כל האני לא ואני כן ואני זה. המהות שלך האמיתית זה הנשמה שלך. והנשמה שלך, קודם כל היא כל יכולה, היא חלק מהבורא, היא נצחית, וכל המהות שלה זה לשרת את הבורא. אז איפה שצריכים אותך, ואת מבינה שזה ממקום אלוקי, הנשמה שלך תדע לעשות את זה הכי טוב שיש. פשוט אל תגידי לעצמך שאת לא יכולה. זאת אומרת, אם השורה התחתונה שלך היא אתה, אתה לחוד בעצמך, אז אתה אומר שזאת המציאות האולטימטיבית, האמת האולטימטיבית, שזה נמצא מעל כל השיקולים, האמיתות, ההמלצות, הצרכים שמקיפים אותך, וזה סגידה לעצמך. זה עבודה זרה. אתה סוגד לגבולות של עצמך. נכון, הגבולות האלה שם, הם אמיתיים, הם נכונים, הם לגיטימיים, הם אנושיים, הם מהסביבה שנולדת, הם מהאנושיות שיש לך, אבל בזה נגמר הסיפור? לא. זה שורות הדין. חסידות, פרקי אבות אומר לך, מעבר לשורות הדין. אני לא גיבור, אני לא אמיץ, אוקיי. אבל בנסיבות האלה מישהו צריך להיות גיבור ואמיץ, וזה רק אתה. אבל זה לא אני. נכון, זה לא אתה, אבל צריך גיבור. אז אל תסגוד לעצמך, תסגוד לבורא. אל תעשה מזה סיפור, אל תעלל את הגבולות של עצמך. יש גבול, הוא טבעי, אבל אתה יכול להתקדם מעבר אליו. אני רוצה להתגר את ה... זהו, אז פה סיימנו, יישר כוח. עכשיו אפשר לפתוח את זה לדיון, אבל זה המסר שבעצם כשאני שם בראש ובראשונה בשורה התחתונה את הבורא, אז מי שאני כרגע צריך מישהו, אז אתה כאילו, אתה נרתם להיות המישהו. כן. תקבל כוחות אדירים, אדירים. כן. כל הכבוד למי שזה, ואנחנו... אני חושבת שצריך שמישהו יעשה לנו סיכום כל שיעור. סיכום כל שיעור? לגמרי, חבל, זה בזבוז. מישהו שירשום לנו קצת. את לא רשמת? את מסכמת. לא, אני רושמת קצת, אבל אולי מישהו ירצה לעשות את זה כל שיעור. יאללה. כוח, על רקע אימא כתחלת, נשאר... תודה רבה, תודה. מיכאלה, מהסן. מיכאלה. עכשיו מבת ים. תודה, תודה. חגית שם? חגית פה, שואלים. רגע, בוא נראה לאנשים את הזה. מי שמעניין אותו. מי זה ברקע? איפה אנחנו? אני רואה פה מצלמה? או, הנה. זה המרפסת. רגע, שנייה, לא רואים כלום. משמאלכם ומימינכם צפת. וזו הגינה המקסימה. בעיה, לא רואים כלום, אתם לא רואים שום דבר. כי הכל פה זה טבע. רואים את תחנת הדלק, יודעים מיקומים. טוב, את שפתית, את יודעת. אני מבינה מה. מן הישיבה הגדולה של החוסידים, של חב"ד. מן יעל. איזה כיף לכם, אלעד. ופרטוש. ואורטל גם נכנסה הביתה בדיוק. יישר כוח שהייתם איתנו, תודה רבה. תודה לכם, לילה טוב. תודה, תודה. לילה טוב. ביי. לילה טוב. הופתעתי לשמוע תכחה של חוסיד, לא ציפיתי, ציפיתי למשהו אחר, מדהים. באמת? איזה כיף. כן? אהפנו. כן. תראה, קרנו, לא ידעתי מה אתה אוכל. אז יפה שנכנס, בת בראש פתוח. אתה יכול להשאיר אותה פתוח לשיח. לגמרי, תמיד. כן, מי שרוצה להשאיר את השיח, אתה יודע למה אני לא אוהב לעשות פייסבוק לייב? כי תמיד כשאני עושה פייסבוק לייב אני שוכח להקליט בזום. זהו, לא הקלטתי בזום. מה? אני אמרתי לך אבל להקליט, אני אמרתי. תמיד, תמיד, תמיד. אבל אני אמרתי. אבל ברגע שאני לוחץ על הפייסבוק לייב זה כאילו שכחתי את ה... בסדר, זה יהיה בפייסבוק ואז אני מוריד, אבל זה באיכות הרבה, הרבה יותר נמוכה. אני אמרתי, ואי אפשר להגיד שלא אמרתי פה. חכי, יש לי שיחה על הרווקים והרווקות, זה בכלל להפך. זה צריכים אבל הרבה אנשים, זה כאילו... זה שיחה שאתה צריך לעשות אותה עם טינאייג'רס. נראה לי שכל אחד צריך. ותדעו שההוגה עשה מהמם. השרוף זה בכוונה, זה לא נסתח לי. יעליה, מה רצית להגיד? כל...
הכל אחד, והעולם... אנחנו נמשיך או לא? לא, מה שתקיע. אוקיי, יאללה, אז טוב, אז אנחנו נסיים פה. טוב. תיכנס. תודה לכולם. יום! ביי. איזה מצחיק אתה, מרקי.